לעבוד איתו קצת בקורס. נדבר קצת היום על כל מיני תכונות שלהם, בחלקם כבר השתמשתם, בחלקם אולי בשיעורים הבאים. אז נתחיל עם הגדרות, יש לנו איזשהו אוסף של משתנים מקריים, x1 עד xn, ונסמן ב-x גדול את הוקטור של כולם ביחד, או שאפשר להסתכל עליו כמשתנה מקרי וקטורי, פשוט משתנה מקרי שיש לו כמה קורדינטות. יש לנו את הממוצעים של כל אחד מהמשתנים המקריים האלה, ואת הסטיות תקן של כל אחד מהם. ויש לנו עוד וקטור כזה y של משתנים אחרים. ויש מושג שבטח נתקלתם בו כבר בקורסים אחרים, שמקדם הקורלציה או הקורלציה בין המשתנים האלה, שמחושב באופן הבא. כן, יש פה, לדעתי, יש פה טעות בנוסחה. אוקיי, כל ההקדמה הזאת היא בעיקר כדי להגיד שתשימו לב שמטריצת קורלציה, אנחנו בקורס הזה לא באמת משתמשים במטריצת קורלציה. אנחנו נגיד הרבה פעמים את הביטוי מטריצת קורלציה, אבל זה לא יהיה מה שבהרבה קורסים אחרים ילמדו אתכם והתכוונו בתור מטריצות קורלציה, שזה מטריצות של מקדמי הקורלציה בין זוגות של משתנים מקריים. מה שאנחנו כן נעבוד איתו זה בעצם למעשה הביטוי הנכון בשבילו זה מטריצת קובריאנס. ההבדל ביניהם זה הנרמול. זה השאלה האם אנחנו מחלקים במכפלת סטיות התקן של שני המשתנים. מקדם קורלציה של שני משתנים זה מספר בין מספר או גודל חסר יחידות בין מינוס 1 ל-1, שמתאר לנו את הקורלציה ביניהם. מה? כן. והקובריאנס בין שני משתנים זה מספר זה ערך שיש לו יחידות. היחידות שלו זה כמו המכפלה של היחידות של שני המשתנים המקריים שאנחנו עוסקים בהם. והוא לא חסום, הוא יכול להיות בין מינוס אינסוף לאינסוף, כמו הוא לא חסום, יכול להיות בין מינוס אינסוף לאינסוף, בהתאם להתפלגות המשותפת של המשתנים האלה. אני אתקן את הנוסחה הזאת כבר עכשיו, כי זה יותר מדי... זאת ההגדרה של הקוברנס. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את x מינוס הממוצע של x כפול y מינוס הממוצע של y וממצאים את זה. אוקיי? זה מה שאנחנו עושים פה, לא מה שהיה כתוב פה קודם. אז אם הם בלתי תלויים, זה יוצא 0. אוקיי, אז עכשיו, מטריצת קובריאנס, ששוב, בקורס הזה אנחנו נגיד מטריצת קורלציה ובעצם נתכוון למטריצת קובריאנס, זה ניקח איזשהו, את אותו וקטור של משתנים מקריים שהגדרנו בשקף הקודם, ונסתכל פשוט על מטריצה שהאיבר ה-IJ שלה זה הקובריאנס של XI עם XJ. ובקורס זה שאנחנו אומרים מטריצת קובריאנס, אנחנו בעצם מתכוונים למטריצת קובריאנס הזאת. עכשיו, תכף נגיע לדבר על מטריצת קובריאנס, לפני זה שנייה כמה תכונות של קובריאנס ש... בטח נתקלתם בהם, אבל את רובן די טריוויאלי לראות ישר מתוך ההגדרה. אז קודם כל, קובריאנס זה גודל סימטרי, קובריאנס של x, y שווה לקובריאנס של y, x, זה נובע מההגדרה, מהעובדה שהכפל הזה הוא סימטרי, אפשר להחליף את התפקידים של x ו-y ולקבל אותו דבר.
הקובריאנס של X עם X, של, של משתנה מקרי עם עצמו, זה פשוט הווריאנס של X, זה השונות של המשתנה המקרי X. הקובריאנס של X עם איזשהו קבוע, A, משתנה מקרי שההתפלגות שלו היא פונקציה דלטה, שהוא תמיד מקבל אותו ערך, זה פשוט 0, זה גם כן ברור, כי אז אחד ה... בצד אחד של הסוגריים האלה יש לנו תמיד 0, ואז הממוצע הוא 0. קובריאנס של A כפול X עם B כפול Y, כאשר A ו-B הם, A ו-B זה קבועים, ו-X ו-Y זה משתנים מקרים, שווה ל-A כפול B כפול קובריאנס XY. אוקיי, קובריאנס של X ועוד A עם Y ועוד B, שוב אותו סימון ש-X ו-Y הם משתנים ו-A ו-B הם קבועים, שווה לקובריאנס של X ו-Y, גם כן פשוט כי בחיסור הממוצעים הקבועים האלה נופלים, וקובריאנס של X ועוד Y עם V ועוד W, שפה כל הארבעה זה משתנים מקריים, אפשר כאילו סוג של לפתוח סוגריים, זה קובריאנס של X עם V ועוד קובריאנס של X עם W, ועוד קובריאנס של Y עם V ועוד קובריאנס של Y עם W. אוקיי, זה תכונות בסיסיות של האופרטור הזה קובריאנס. אז מטריצת קובריאנס, שוב, או קורלציה בטרמינולוגיה שלנו, שנהוג לסמן אותה בדרך כלל ב-OC, היא פשוט נראית משהו כזה, אז יש לנו קובריאנס של איזשהו וקטור של משתנים מקריים או וקטור מקרי, פשוט האיבר ה-IJ זה הקובריאנס של XI עם XG. ואפשר לכתוב אותה בכתיב וקטורי באופן הבא. אז יש לנו פה את הוקטור עמודה של X מינוס הממוצע שלו, זה עדיין זה איזשהו וקטור עמודה, כפול אותו וקטור טרנספוז, זאת אומרת וקטור שורה עם עצמו. המכפלה הזאת כמובן נותנת לנו מטריצה, וקטור עמודה כפול וקטור שורה נותן לנו מטריצה, שהאיבר ה-IJ זה פשוט האיבר ה-I בווקטור הזה כפול האיבר ה-J בווקטור הזה ממוצע. אוקיי? למה הכתיב הזה שקול? זה ברור? כן. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו נעסוק במקרים שבהם מראש הממוצע של המשתנים המקרים האלה הוא 0, ואז הכתיב הזה נהיה עוד יותר קצר ופשוט ואלגנטי, פשוט ממוצע על X, X טרנספוז. כמו שכבר ראינו בכמה דוגמאות בעבר, אם מראש יש לנו איזשהם משתנים שהם לא 0, הרבה פעמים מה שעושים, פשוט עושים איזושהי הזזה של קבוע, עושים החלפה של משתנה, נסתכל על משתנה אחר שהוא שווה למשתנה המקורי, מינוס קבוע, כך שזה כן יהיה 0, אז נעבוד איתם. לא הבנתי, זאת אומרת, נתנו לך איזשהו משתנה שמתפלג גאוסית, ויש לו, בדרך כלל הוא יהיה מוגדר על ידי התוחלת שלו והשונות שלו. אם התוחלת שלו היא 0, אז כדי לחשב את, אם התוחלת שלו היא 0, אז אפשר להשתמש בדבר כזה. אם התוחלת שלו היא לא 0, אז, ואומרים לך לחשב את מטריצת הקוברנס שלו, מאיזושהי סיבה אתה צריך לחשב את מטריצת הקוברנס שלו, צריך להשתמש בביטוי הזה. עכשיו, תשימו לב שבפרק על פרצפטרון לינארי אנחנו נתקלנו במטריצה אחרת, שהייתה די דומה. למעשה הגדרנו אותה פשוט ככה, מראש בלי החיסור של הממוצעים, וגם אותה סימנו ב-C. ההבדל ששם בהגדרה לא חיסרנו את הממוצעים, למרות שלא בהכרח הממוצעים של המשתנים היו אפס. בקיצור, מה שאומר, כשמישהו אומר לכם מטריצת קורלציה, יש שתי שאלות שאתם צריכים לשאול את עצמכם. אחד, זה האם מי שמדבר איתי הוא בא מהאסכולה של סטטיסטיקה או פיזיקה, חישוביות וכולי. אם הוא סטטיסטיקאי, כנראה שהוא מתכוון למטריצת קורלציה שהייתה בשקף הראשון, ובקורס הזה, לצורך העניין, התשובה היא כנראה שלא, כנראה שהוא מתכוון למטריצת קורלציה, מטריצת קובריאנס בעצם הוא מתכוון. והשאלה השנייה זה, האם צריך לחסר את הממוצעים? לצורך העניין, השאלה הזאת היא במקרה שנתון לנו מראש הממוצעים 0, כמובן השאלה הזאת היא לא רלוונטית. נשתדל מאוד בשאלות וכאלה להיות ברורים לגבי אז למה
אז שוב, בפרק על פרוטון ליניארי הייתה לנו שמטריצה שבהגדרה שלה היא x כפול x טרנספוז בלי חיסור הממוצעים. Okay, אבל זה למעשה זה המקום היחיד שבו צריך להשתמש במטריצה בלי חיסור הממוצעים. כל השאר, אם הממוצעים הם לא אפס, צריך לזכור לחסר אותם. Okay, זה אבל הכי טוב להיות בטוחים לפעול. כן, עוד איזה שאלות על הערימת בלבולים הזאת, אבל נעבור לחלקים היותר מעניינים. אוקיי. כמה תכונות חשובות של מטריצת של מטריצת הקורלציה. אז קודם כל, אם מטריצה סימטרית, וזה, זאת אומרת, האיבר ה-IJ שווה לאיבר ה-JI, זה נובע בעצם מההגדרה שלה, מהסימטריה שלה, של הקובריאנס, שבעזרתו הגדרנו אותה. איברי אלכסון גדולים שווים לאפס, כי אמרנו שאיברי אלכסון של מטריצת הקורלציה זה בעצם הווריאנסים של המשתנים, וווריאנס הוא גדול שווה אפס, אז בהכרח איברי אלכסון גדולים הוא שווים לאפס. ועכשיו, כמה דברים קצת יותר מורכבים, שטיפה פחות טריוויאלי לראות למה הם נכונים, אבל תכף נוכיח אותם, שהערכים העצמיים של C הם E שליליים, הם לא יכולים להיות לערכים עצמיים שליליים, אתם השתמשתם בטענה הזאת בשיעור כבר? אחלה, אז אנחנו נוכיח למה זה נכון. ראיתם את ההוכחה של זה באיזשהו קורס? או... אוקיי, אחלה, אז נעשה את זה. ולא רק שהם אי שליליים, הם בדרך כלל יהיו חיוביים. מה זה בדרך כלל? זאת אומרת שיהיה ערך עצמי שהוא אפס, רק אם קיים איזשהו i, שעבורו xi, אחד המשתנים המקריים שלנו, הוא בעצם לא באמת משתנה מקרי, הוא לא מוסיף אקראיות למערכת. המשתנה המקרי הזה פשוט צירוף לינארי של האחרים. במובן מסוים הוא לא באמת משתנה מקרי, במובן, או מיותר, או לא יודע, חוזרים שמות מעליגים כאלה, אבל זה התנאי שחייב להתקיים כדי שיהיה זאת. מה אתה אומר, אבל XI זה וקטור XI זה משתנה מקרי. אמרנו שהוקטור הגדול שלנו X זה וקטור של משתנה מקרי. זה וקטור שכל אחת מהקורדינטות שלו בפני עצמה היא משתנה מקרי, או לחלקים, אתה יכול לחשוב עליו כמשתנה מקרי רב מימדי, משתנה מקרי שפשוט יש לו הרבה ואחת הקורדינטות של המשתנה המקרי הזה היא לא באמת משתנה מקרי, לצורך העניין מוגדרת היטב על ידי כל שאר הקורדינטות. אם אתה יודע את כל הקורדינטות חוץ מהקורדינטה i, אתה יכול להסיק בוודאות ב-100% את הערך של הקורדינטה i. אבל זה לא בדיוק כמו צירוף לינארי, כי יש לך בעיקרון דעת, אתה יכול שכל אחד מהאיברים בו יהיה צירוף לינארי של שאר האיברים. כל אחד מהם הוא משתנה מקרי, ואני לא מסתכל על וקטור X מסוים, על ערך מסוים. ברור שאם אני מסתכל על אינסטנס מסוים של X, בגלל תימית שהווקטור שלי זה, לא יודע, 5 עטלות קוביה. כל אחד מהם זה מספר בין 1 ל-6. אז ברור שאם אני מסתכל על עטלה מסוימת, על סדרה של 5 עטלות קוביה כאלה, ברור שכל אחד מהם הוא צירוף לינארי של אחרים, כולם צירופים לינארי, בסוף הם מספרים. אני יכול לקחת מספר, עשיתי אותו באיזשהו קבוע, כל מספר אחר. אני לא מדבר על זה, אני מדבר על האם, על פני המדגם שלי, האם הפילוג של אחת הקורדינטות האלה, אחת הקוביות האלה, היא בעצם לא קובייה. מה שהיא עושה זה, לא יודע, 2 כפול הקובייה הראשונה, פחות 3 כפול הקובייה השנייה, ועוד 1.5 כפול הקובייה השלישית. וזה מה שתמיד יותר עושה. היא לא באמת משתנה מקרי, אלא היא פשוט צירוף לינארי של אחרים. קודם כל, נוירון קבוע, כן, הוא יכול ליצור... נוירון קבוע ליצור את זה, יותר מזה, כלויות מאוד מאוד...
מאוד חזקות בין נוירונים, יש שני נוירונים שהם בעצם אותו דבר, או משהו כזה, או איזו אוכלוסייה של נוירונים שהם בעצם אותו דבר, או נוירון אחד שהוא בעצם, שהוא בסך הכל עושה איזשהו פרוצדורה לינארית מתוך נוירונים אחרים, זאת אומרת, כל קומבינציה כזאת שהיא לא מוסיפה איזושהי אקראיות למערכת, אלא פרוצה חישוב וזרמים מסכים תוך פלטים אחרים, ייצור את ייצור את המצב הזה של ייר, והדבר האחרון זה שהערכים עצמיים של C חסומים על ידי הנורמה של X ריבוע ממוצע. בואו נתחיל נראה אותם אחד אחד את שלוש הטענות האחרונות, הפחות סוגליות. כן. למה? מה? אני עכשיו מתחיל להראות אותם אחד אחד, אני אראה את הקודם זאת, אחר כך זאת, אחר כך זאת. ספציפית עבור המקרה של, אני אניח משתנים שהממוצע שלהם מראש הוא F, ולכן C שווה ל-X טרנספוז. הטענות האלה נכונות באופן כללי לכל מטריצות קורלציה, וגם ההוכחות הן מאוד מאוד דומות, סתם עניין שהכתיבה יוצאת יותר ארוכה, אז אנחנו נראה את זה עבור המקרה. אוקיי, אז הטענה הראשונה זה שהערכים עצמיים של C הם T שלילי. איך אנחנו מראים דבר כזה? רעיונות? כיוונים? או איך הייתם ניגשים לבעיה כזאת? לחסן את המטריצה? אוקיי. נניח בשלילה של S סונוגרפיה? אוקיי. נניח בשלילה של S עצמי שיעור שלילי? נתחיל וכנראה יעבוד. אוקיי, כיוון דומה בניסוח אחר. אוקיי, אנחנו מדברים על הערכים העצמיים של C. בואו נניח שיש נתון לנו איזשהו וקטור עצמי V עם ערך עצמי למדה, ונראה מה אנחנו יכולים להתחיל, מה אנחנו יכולים להגיד עליו מתוך ההגדרה של C. נסתכל על הביטוי V transpose C V. איזה, מה הדבר הזה נותן לנו? מה כל המכפלה הזאת ביחד? מה הטיפוס שלה? בשקלה. ומה אנחנו יודעים לעשות איתו איזשהו חישוב? בגלל ש-V זה וקטור עצמי של C, אז C כפול V פשוט שווה ללמדה V, נכון? זה בעצם ההגדרה. כיוון שלמדה זה סקלר, אני יכול להחליף את המיקום שלו, אני אקבל למדה V טרנספוז כפול V, שזה למדה כפול נורמה V בריבוע. אוקיי, מכיוון אחר אני יכול להסתכל, אני אקח את אותו ביטוי, את ה-V טרנספוז CV, ואני אפתח את C להגדרה שלה, כי בעצם ממוצע על איזושהי מכפלה של וקטורים, ממוצע על X טרנספוז. עכשיו, כיוון שה-V הזה זה וקטור קבוע, אוקיי? זה איזשהו וקטור, זה בעצם אוסף של קבועים, נכון? זה קבוע, אמנם יש לו כמה קומבינטות כי זה וקטור, אבל זה קבוע. אני יכול להכניס אותו לתוך הממוצע, גם משמאל וגם מימין, אני אכניס אותו. אני אכניס אותו לתוך הממוצע. עכשיו, בגלל האסוציאטיביות של הכפל, אני יכול להחליט שאני מסתכל על הכפל בתור, קודם כל נעשה את המכפלה הזאת ואת המכפלה הזאת, ואחר כך נכפיל ביניהם, ולא כמו שהיה לנו קודם, אז חשבנו על זה לפחות קודם, בתור וקטור כפול מטריצה כפול וקטור. ברור למה זה מותר, נכון? עכשיו, מה זה הדבר הזה? X טרנספוז כפול V, זה שוב, זה סקלר, נכון? הסקלר שווה לסקלר טרנספוז. לא עשיתי, מותר לי לעשות טרנספוז או סקלר, לא עשיתי שום דבר מוזר. עכשיו, איך עושים טרנספוז של מכפלה? הופכים לסדר וטרנספוז לכל אחד מהאיברים. ו-X טרנספוז, טרנספוז זה X, ולכן סך הכל קיבלנו שהביטוי הזה שווה למכפלה של V טרנספוז X ו-V טרנספוז X, או במילים אחרות, V טרנספוז X בריבוע ומוצע. אוקיי? כל המעברים כאן ברורים. אז טרנספוז פה הוא
פשוט היה כדי לעזור לנו לשים לב שבעצם הביטוי הזה זה הביטוי הזה. עשיתי את זה באופן מפורש של כל הסרט הזה. אוקיי, מה עכשיו? עשינו את שני הפיתוחים האלה, הגענו לזה, הסתכלנו על וידאו ספורט סיזי והגענו לזה שני ביטויים. כיוון שמצד אחד זה שווה לזה ומצד אחד זה שווה לזה, אז אנחנו יכולים פשוט לכתוב שהם שווים, אוקיי? למדה נורמה V בריבוע שווה לממוצע הזה ששם, לממוצע V טרנספורטי בריבוע. למה אני יכול לחלק בנורמה V בריבוע? זה מספר והוא לא אפס. כי V מהגדרה של וקטור הפנים, תזכרו, וקטור האפס הוא לא יכול להיות וקטור הפנים. אז בהכרח הנורמה הזאת היא איזשהו מספר חיובי, לכן קיבלתי את הביטוי הזה ללמדה. למדה אפשר לכתוב באיזושהי בצורה של V-transport בריבוע מקצה חלקי נורמה V בריבוע. ו? בעצם סיימנו, בדיוק, כי זה אמרנו, זה איזשהו מספר חיובי, וכאן יש לנו ממוצע על גודל שהוא בעצמו אי שלילי. לכן? כן, נכון, זה מספר, מצפים שזה יהיה מספר, כי גם הלמדה צריכה להיות איזשהו מספר. אבל חוץ מזה שזה מספר, אנחנו יודעים להגיד לזה שזה מספר אי שלילי. זאת אומרת, עוד לפני הממוצע, כל החישוב הזה, בגלל שיש כאן בריבוע, זה איזשהו מספר אי שלילי, יכול להיות שהוא אפס, אבל שלילי הוא לא יכול להיות. ואז אני ממצע על פני כל ה-X'ים האפשריים, אני מקבל גם כגודל שהוא אי שלילי. לכן בעצם הגענו לביטוי שאומר, התחלנו מלמדה כללי, מאיזשהו ערך עצמי, הגענו לביטוי שאומר שהוא חייב להיות נשלים. אוקיי? אז את הטענה הראשונה הוכח. שאלות? הטענה הבאה הייתה כזאת, שיש ערך עצמי 0 רק אם קיים i שעבורו xi הוא צירוף ליניארי של המשתנים האחרים. זו דרך מסוימת, איך נוכיח את הטענה הזאת, אז אני אזכר בביטוי הזה שראינו, בלמדה. זה, הנורמה V בריבוע הזה לא משנה. לצורך העניין, אם למדה שווה ל-0, אז הביטוי הזה, או המונה היה שווה ל-0. עכשיו, מכיוון שהגודל הזה הוא אי שלילי, הגודל בתוך הממוצע הוא אי שלילי, אז אם הוא בממוצע שווה ל-0, זה אומר שהוא צריך להיות שווה ל-0 לכל x. זה נקודה, זו נקודה חשובה, כמעט טריוויאלית, אבל אפשר לוודא שמבינים אותה. יש לנו איזשהו אוסף של מספרים שאנחנו מתאים עליהם, אף אחד מהמספרים האלה לא יכול להיות שלילי, אז אם הממוצע שווה ל-0, זה ברור שכל המספרים הם חייבים להיות 0. אם אחד מהם היה חיובי, אז הממוצע חייב להיות חיובי, כי לא יכולים להיות מספרים שליליים שיעזבנו אותו כדי להביא לממוצע 0. זה ברור, נכון? אחלה. אז מה זה אומר? V-transport x שווה ל-0 בכל x, אנחנו נסתכל על איזה x מסוים, V-transport x, בואו נכתוב אותו באופן מפורש, נכתוב את הכפל הזה, בעצם סכום ה-j, vj, xj, נכון? כפל בין שני וקטור. עכשיו, וקטור v, אנחנו אמרנו עליו שהוא לא יכול להיות, הוא לא הווקטור 0, נכון? בפרט, קיימת לו, קיימת איזושהי, לפחות, קורדינטה אחת, vi, שvi שונה מ-0. חייבת להיות. אחרת, אם אין כזה, אז זה אומר שכל הקורדינטות שלהם 0, וזה וקטור 0, שזה סתירה להגדרה של וקטור. אז יש לנו איזשהו i, שבו vi שונה מ-0. מה אני אעשה? אני אקח את הביטוי הזה, אני מסתכל על השוויון הזה, כי תלמו מה העבר אני מסתכל על השוויון בין סכום על j, vj, j שווה ל-0. אני אקח את העבר ה-i מתוך הסכום הזה, ניקח את כל שאר האיברים ונעביר אותם אגף. נשאיר את האיבר ה-i בצד שלו,
ואחר כך נחלק ב-VI. ושוב, זה מותר לי בגלל ש-VI שונה מ-0. ומה זה נתן לנו? העברנו בעצם את כל האיברים לצד אחד, קיבלנו ש-XI, אחרי שחילקנו ב-VI, קיבלנו ש-XI שווה מינוס, בגלל ההעברה של הצד, מינוס סכום על כל שאר האיברים, על J שונה מ-I, של איזשהו קבוע, לא חשוב כרגע מה בדיוק הקבוע הזה, VJ חלקי VI, אבל זה לא רלוונטי, כפול XJ, שזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. זאת אומרת, ה-XI הזה, אני יכול לכתוב אותו כצירוף לינארי של כל ה-X'ים האחרים. שזה מה שרצינו להוכיח. אוקיי, אז עכשיו אני אגיד את קיים I, ואחרי כל הדיטייל, פתאום שוכחים מה ניסינו לעשות, אבל קיים איזשהו I, קיים איזושהי קורדינטה, שעבורה אני יכול לכתוב את XI בהכרח כסכום, איזשהו צירוף לינארי של האחרים. עכשיו הטענה השלישית, תמיד שההוכחה שלה היא אפילו יותר כיפת מהקודמות, זה שהערכים העצמיים של C חסומים על ידי נורמה X בריבוע ממוצע. אוקיי, פה אנחנו נצטרך להיזכר בעוד משהו שבטח איתנו פה בשום סיבה, אבל זה הטריף של הקרבה של המטריצה C, שפשוט שווה לסכום עברי האלכסון שלה. אופרטור שמדברים על מטריצות, קבל את סכום על I, C, I, I. במקרה שלנו זה פשוט סכום על I, על X, I בריבוע, ממוצע, וזה שווה לנורמה בריבוע של X, ממוצע. זאת אומרת, הטרייד של C זה בעצם הגודל שאנחנו רוצים להוכיח שכל הערכים העצמיים חסומים על ידו. כולם קטנים או שווים לו. יכול להיות שאחד יהיה שווה לו וכל השאר כאילו הם אפס, וזה מקרה אחד, או שכולם קטנים ממנו. זה אפשרות. בכל מקרה לא יכול להיות יותר חצמי שגדול מהדבר. אוקיי. עכשיו, הטענה השנייה, אז ראינו טענה אחת שטרייס של C שווה לביטוי הזה. הטענה השנייה, שתכף אנחנו נוכיח אותה, זה שהטרייס של C שווה לסכום הערכים העצמיים של C. תסמכו עליי כרגע שזה נכון. אם שתי הטענות האלה נכונות... אז סכום הערכים העצמיים של C שווה לביטוי הזה. בגלל שכל אחד מהם הוא אי שלילי, לא יכול להיות שם אף אחד שהוא שלילי, ולכן נפרד ולא יכול להיות, לכן גם לא יכול להיות אף אחד שהוא גדול יותר. אם היה אחד שהוא גדול יותר, היה חייב להיות מישהו שהוא שלילי כדי לאזן, כדי שהסכום יגיע בדיוק לביטוי הזה, לנורמה X בריבוע ממוצע. אוקיי? הלוגיקה היא ברורה. אם אני אוכיח את הטענה הזאת, אז סיימת, נכון? כל מטריצה, המטריצה של ה-C היא דומה למטריצה משולשית עליונה. זה שוב, משהו די אינסופי שכנראה למדתם באלגברה, ואפשר לכתוב אותה כמטריצה כלשהי P, ומטריצה משולשית עליונה U, אני יכול לכתוב, אני בכלל יכול לפרק את המטריצה של C ל-P ל-1 כפול
כפול U כפול B. אפשר לחשוב על זה בתור התהליך מחסום של המטריצה או מדינת לפקאות, שיש לזה כל מיני שמות, אני יכול על ידי סט של אופרטיות לינאריות להגיע למצב שהמטריצה שלי נראית כמו מטריצה רב משולשית. במובן שאתה אומר דומה. דומה זה, כאילו המשמעות המתמטית של זה זה להגיד את זה, שקיימות מטריצות P ו-U משולשית עליונה, כך ש-C שווה ל-P במינוס 1, U כפול P. זה ההגדרה של דומה. לא דומה במובן הרורשך של המילה. דומה במובן המתמטית. אוקיי, עכשיו, נראה כמה זמן יאפשר לנו לעשות את הפרטים, אבל ההוכחה בהיי-לבל היא נראית ככה. אנחנו רוצים להוכיח שהביטוי הזה שווה לביטוי הזה. זאת אומרת, הטרייס של C שווה לסכום על I, על הערכים העצמיים של המטריצה C. זה קשה להוכיח את השוויון הזה, אז אנחנו נוכיח אותו, אנחנו נוכיח את זה קודם כל עבור זה, עבור המטריצה U הזאת, אותה מטריצה שדומה ל-C אבל היא משולשית עליונה. פה נוכיח את השוויון הזה, כאן זה יחסית קל. אחר כך נוכיח שהטרייס של C והטרייס של U אותו דבר, ושהערכים העצמיים הם אותו דבר, או סכום הערכים העצמיים הם אותו דבר, בפרט גם הסכום שלהם אותו דבר. זאת אומרת, כדי להוכיח את השוויון הזה, בעצם נוכיח את השלושה שוויונות האלה. אני תוהה מבחינת הזמנים אם לעשות את זה באופן... כל אחד מהתעדים האלה בפני עצמו הוא יחסית, הוא לא מאוד מורכב. אני תוהה אם לעבור על תרגיל 6, גם שיש כל מיני שאלות וכולי. את עוד חצי שקף כזה שנשארנו. תעברו עליו. אין פה עוד הרבה יצירתיות שצריך. עיקר ההוכחה בעצם היה ברעיון הזה שנסתכל על מטרית המשהו שכזיונה. כן. שאלות על... שאלות על תרגיל 6. שאלה 2. שאלה 2. שאלה 1 הייתה בסדר? כן. באלגוריתם של ה-Back Propagation, אז קודם אנחנו מחשבים את כל הדלטות, ורק אחרי זה אנחנו מחשבים את השינוי משקולות? נכון. את הדלטות שצריך. את הדלטות שצריך, נכון. נגמר בשאלה הזו, אתה לא צריך לחשב את כל הדלטות. אתה מחשב רק את הערוץ שעולה למעלה, עד שיאפשר לנו לחשב את הקשר שאנחנו... אנחנו עושים עם 10 בשביעית X'ים שונים, שכל פעם מגרילים אחד ומחשבים את ה-Y0 שלו, מראים אותו באימון. וזה לצורכי האימון. עכשיו, כשאנחנו רוצים להעריך את השגיאה, ואנחנו עושים את זה אחת לאלף צעדים, לא צריך אחרי כל צעד, אחרי כל עדכון לעשות את זה, זה משהו שמהשאלות בהפסקה, בטבעת שכמה הבינו לא נכון. אחרי, עושים אלף צעדי אימון, פעם אחת בודקים את שגיאת ההכללה. עושים אלף צעדי אימון, בודקים את שגיאת ההכללה. כך הלאה. כשמעריכים את השגיאה, את זה עושים לא עם הגרלה של X'ים, את זה עושים כמו שמתואר פה בשאלה בסעיף א'. לוקחים 200 נקודות שמפולגות הכי שקטע מינוס 1-1, מחשבים לכל אחת מהן מה האוטפוט של הרשת, מה האוטפוט הרצוי, מינוס, בריבוע, כפול חצי. אז לפי ה-W וה-B לפני העדכון, כאילו תרגיל 5 מתי מחשבים שגיאה לפני או אחרי עדכון של W? כיוון שזה לא השגיאה הרגעית, כיוון שאת לא מחשבת על הדוגמה הספציפית שבעזרתה את הולכת לעשות בעדכון של המשקולות, אז פה זה באמת לא משנה. אבל לצורך העניין, תעשו את זה כמו שזה כתוב. אחרי כל אלף צעדים, עושים אלף צעדים, עכשיו עושים עדכון, עושים שערוך של השגיאה. עושים עוד אלף צעדים, עכשיו עושים שערוך של השגיאה. ככה. כן. במובן זה P של X הוא מוסד פה כ-200. חסר כ-400. 199. אם לקחת 200, אם חילקת ל-200, זה... כן. זה כתוב פה, זה חצי, שהחצי...
חצי בא לייצג את ה... את ה... את הדלטה איקס, שזה... לא, זה חצי כפול דלטה איקס. דלטה איקס מייצג את ה... זה הרוחב שהנקודה מייצגת, זאת אומרת שבחרנו כמה מתוך ההתפלגות היא מייצגת, והחצי זה מתוך ההתפלגות האחידה. יש לנו התפלגות אחידה בקטע מינוס 1-1, אז הצפיפות ההתפלגות בכל נקודה היא חצי, משם מגיע החצי הזה. כפול דלטה איקס זה מתוך העובדה שכל נקודה, מתוך ה-200 נקודות האלה, היא מייצגת איזשהו קטע, מתוך הקטע מינוס 1-1. מה גודל הקטע שהיא מייצגת? דלטה איקס. זה המרחק בין שני מרכזים עוקבים כאלה. כן, כן, זה מינוס. זה חצי כפול מינוס. אוקיי, עוד שאלות על זה? אז כמו שכבר כתבתי בפורום, השגיאה לפני האימון צריכה לתת לכם משהו מאוד קרוב לרבע. סתם מגרילים, כמו שכתוב פה, מגרילים את הקשרים ההתחלתיים ומריצים ועושים את החישוב הזה של השגיאה, צריך לתת משהו כמו רבע. בהתחלה, לפני שעשיתם כל צעד אימון, צריך לתת סדר גודל של 0.25. זה פשוט... אותו דבר בדיוק, יש לך סט קשרים, הוא פשוט לא חושב על ידי איזשהו אימון, הוא חושב על ידי הגרלה שגדרנו את הפה, כל אחד מהקשרים הוא התפלגות נורמלית, אם הוא מוצא את זה, הרשת היא מוגדרת לפני האימון, פשוט הערכים שלה הם שרירותיים, לא נקבעו לפי משהו, לפי איזשהו אלגוריתם חכם. אחרי כל אלף. יש עוד נקודה בגרף שלא התבקשתם להציג אותה בתרגיל. אני אומר לכם, אם תחשבו לפני, אחרי אפס דוגמאות, אתם צריכים לקבל משהו כמו 0.25. למה אני מספר לכם את זה? אני יוצא לכם משהו אחר, אני מניח שהבעיה שלכם היא עוד לפני שלב האימון בכלל. הבעיה שלכם היא בכלל בחישוב של השגיאה. זה יוצא באזור ה-0.25, 0.4, 0.28, משהו באזור הזה, כנראה שאתם פשוט לא מחשבים את השגיאה נכון, או אתם לא מחשבים את האוטפוט של הרשת נכון, זאת הבעיה שלכם היא בכלל לפני השלב של האימון. אז תשקיעו מאמצים לדבק את האימון, כל עוד הדבר הבסיסי הזה לא עובד. זה לא קשור למה שאתם צריכים להגיש, הגרף שאתם צריכים להגיש הוא החל מ-X שווה 1,000, X שווה 2,000, X שווה 5,000, זאת הנקודות. נקודות על קריק זה 1,000, 2,000 עד 10,000. והוא כל אחד מהם, מה הייתה השגיאה? אני מה שאמרתי לכם זה מה צריכה לתת את השגיאה הזאת, והוא X שווה את 0. בבית. כן. אם אנחנו מחשבים את השגיאה לפני האימון, אם כותבים את זה כמו שצריך, אמור לקחת משהו כמו 10 דקות לכל אחד. לגבי החלק האחרון, עבור כל אלה, ציבור בסדר. עבור אלו איקסים? גם 10 בשביל איקסים? לא, אוקיי. הפרט של בסעיף ב' זה שלושה גרפים, בדיוק, עבור, תבחר איזה שהם נקודות בקטע מינוס 1-1, עבור כל אחד מהם תחשב את y0, הפלט הרצוי, ואת y, הפלט של הפונקציה, ותציג שתי עקומות. נמצא לנו הפונקציה ה-y0, זה משהו שהפרספטרון, שהרשת הזאת למדה, מן הסתם לא יצא בדיוק, זה אמור לצאת משהו שמזכיר באיזושהי דעה את הדבר הזה. כמו, כאילו, הצורה של הגרף, הצילים של הגרף, מה אנחנו מנסים להציג שם, זה בדיוק כמו מה שאני הצעתי בתרגול, שבו עשינו את החישוב הזה עבור פרספטרון ליניארי. בסופו של דבר, אחרי שעשינו את החישוב, זה מה הפרספטרון הליניארי האופטימלי עבור הקלט הזה, הצגנו איך נראית הפונקציה ומה באמת הפרספטרון למד, במקרה של הפרספטרון ליניארי. אותו דבר, אבל מה הרשת הלא לינארית שלכם?
לקחת את המסע 200 נקודות שחישבתם עליהם את השיעה הכללה, אפשר, או משהו אחר אומר לכם, זה לא משנה, העיקר שיהיה ברזולוציה מספיק טובה, כך שנוכל לראות את הפונקציה y0 לעומת הפונקציה y שהרשת עמדה בסוף העניין. גם פה אתה רוצה את השיעה הכללה לפי פה לא צריך לחשב את השגיאת הכללה, זה ירוץ קצת יותר מהר ברגע שאתם לא... בסוף, לא צריך אותה, לא צריך גרף של איך היא מתקדמת כפונקציה של איקס, רק בסוף מספר, להגיד... זהו, אתה רואה, לפי מה, לפי המשכה הזו, לפי מה אתה רואה? אותו דבר, אותו דבר, כמו זאת, לפי המשכה הזאת. לפי דלת צריך לדבר על שגיאת הכללה או על הפונקציה שהתקבלה? גם וגם, וגם ספציפית התהליך של האימון, מה קרה לאורך האימון, קרה לי ככה. תעשו את זה ככה, תגדירו בתחילת התרגיל, תגדירו XG, X generalization, שהוא שווה, שהוא וקטור של נקודות שמחלקות את הקטע בצורה אחידה, 200 קטעים כזה. עכשיו, ויש את ה-X שעליו אתם מחשבים את האימון, אחרי כל 1,000 צעדים, פשוט תריצו את הרשת על XG, על הקלט הזה XG. אוקיי? זאת אומרת, זה לא קשור לדוגמאות הספציפיות שראינו. הדוגמאות הספציפיות שראינו, הן באות מהתפלגות אחידה, אבל הן מוגרלות כל פעם חדש. ה-XG הזה זה נקודות קברות, שאנחנו מגדירים אותן פעם אחת, ועושים עליהן. משהו חשוב, את השירוך של שגיאת הכללה, אל תעשו עם for i שווה 1 עד 200, ולחשב את y0 ולחשב את y. כל הפונקציות האלה שאתם צריכים כדי לחשב את ה-output של הרשת, וגם את האוטפוט הרצוי, אלה פונקציות שיודעות לעבוד על וקטורים. זאת אומרת, פשוט תנו להם כקלט את ה-XG הזה, תעבדו בגרסה וקטורית, זה עובד הרבה הרבה יותר מהר אוטומטית, להריץ פונקציה להריץ טנגנס היפרבולי על X, ש-X זה פשוט וקטור עם 200 ערכים, זה הרבה יותר מהר מאשר for i שווה 1 עד 200, טנגנס היפרבולי של XI, למטה. כמה שפחות פעולות, בפרט את החלק הזה של החישוב, של השגיאה, בקל, חכי לעשות את זה בלי גולאות, אז תעשו את זה. אותו דבר גם באימון עצמו, גם בעצם חוץ מהלולאה של שסופרת 10 בשביעית צעדים, פנימית לא צריכות להיות לכם עוד לולאות. את כל שאר הדברים אתם יכולים לעשות הכל פשוט על ידי כתיבה וקצור, ולהבין איך מביאים את זה בצורת וקטור. ויעזור להביא את זה באמת ל-10 דקות ולא ל-80 ולא לא סבירים. עוד משהו? כן. אתה מבין? כן. כן. זה יותר קטן, יותר גדול. יש תרגילים מוחזרים למי שרוצה אותם, ואם כל מיני אנשים שהייתה עם הערכה לתרגיל האחרון, אז נדע להגיש להם עכשיו. Thank you.
שתשתתלו להגיד את זה. איפה רעננה בלילות? לא, לא כאלה תרגילים נשים. מה לא, זה כבר שבוע הייתי כמו כאלה. מה יש לך, רעננה
פשוט לנסות את היציבות של פתרון דמותי. מה אתה חושב? יתרון שזה טכניקה של בדיקת יציבות שהופיעה במילים קומה. מבחינה הזאת מטילה לבדת שלך. חיסרון זה שזה פחות טריוויאלי מדברים אחרים שלך. כאילו פעם אחת זה יורד, פעם אחת זה עולה, פעם אחת זה עולה. אנגל, אתה מתכוון ללמד? אנגל דורש את הדין המדי. נכון? כן. פרק של מערכות דינמיות, זה... אני שווה לי להתעכב בזה פעם. טוב, בסדר. אני אמדתי את זה למרות שאני אאבד חלק מהכיתה. אני חושש. זה חשוב, זה גישה... זה טריק שהוא טוב לחיים. שבוע הבא אני אמדתי להיות יום ראשון. כן. יום שלישי אתה רוצה ללמד 3 שעות, ואז... ואז שבוע אחרי זה אמרנו שאני מלמד 6. כן. אני מנחש שזה מה שיהיה, אז צריך לדבר על זה. גם צריך לדבר על תרגיל, אם לא צריך לתת להם תרגיל לשבוע שמבוסס על יום. ואין לוותר עליהם על תרגיל, מה אתה אומר? אפשר, אין בעיה. לא ניתן להם תרגיל, כאילו יום שלישי הבא לא ניתן להם תרגיל. כבר נתתי להם, כיוון שבדרך כלל בימי ראשון הם מגישים את התרגילים ואין שיעור ביום ראשון בא, אז אמרתי להם להגיש פה ביום שלישי. לתרגיל המתחיל, לתרגיל שהם נותנים עליו עכשיו. אפשר להגיד להם שיגיש אותו לא ביום שלישי, אלא ביום שלוש אחרי, נכון? נחזור לסדר טבעי. התרגיל שהם עובדים עליו כרגע זה עדיין בפרופגיישן, כי עוד נתתי להם תרגיל לתסיעה. אז נראה לי שזה מה שאנחנו ניתן את התרגיל היום ב-PCA וגם אותו ניתן לו יותר זמן לרגיל, אם תחשב את זה. הוא כולל גם את הקיימים, באמת? לא, לא, לא. תראה, אם אני לא אגיע, יש לי 6 שעות. לא, 6-5 שעות. ללמד לימדת PCA, וקטור קונסטליישן ללמידה של וקטור קונסטליישן. אם אני לא אספיק על זה, את כל הדברים האלה, אני רוצה להתחיל פרש אני אדביר את עצמי, גם של פורד אני רוצה להתחיל את הפרוסטלו. מה לעשות?
שקורא לי שכן תלמדתי את זה, אתה יש משהו דבר שלא נשאו משהו שווה. קיביתי שאני אגיע להפיק את הדברים האלה לפני חנוכה בעצם, כי אני מלמד את הרצה על האינפורטמנט שלנו בחנוכה ובאוניברסיטה הפתוחה. חשבתי שזה יהיה טוב להכין, להתכונן את זה שאני אלמד את זה. אבל אני לא... איך אנחנו מבחינת קצב? באחרונה יש לנו איזו האטה נוראית, נכון? חייבים להגביר קצב. נוצא את אותם בזמן? כן. טוב, אני חושב שזה יש לנו שיתוח. אכלתי אותם בזה שלא תהיה להם משחקה. אה, יופי. יופי, יופי. אכלתי לנהנות כמה שלהם. נעשה את ההתחילה. יופי, תודה רבה. אמרת לי למה? איך אנחנו מבחינת חובות של שיעור תרגילים בפרס הזה? טוב. צהריים טובים. אז כמו שאופרי אמר לכם, אנחנו נעשה שעה וחצי ברצף היום, שזה אילוצים שלא בידיי, אז אנחנו נעשה שעה וחצי עד היום. אני מתנצל לכל מי שיש לו שלפוחית רגיזה, אני לא יודע איך אומרים. טוב, הנושא שלנו זה למידת PCA. אולי אני צריך לחשוב יותר שההרצאות האלה מצולמות לפני שאני מדבר. למידת PCA. זוכרים? אז מה זה PCA? מה הרעיון?
יש לנו קלטים במימד גבוה, אנחנו מורידים אותם למימד יותר נמוך. הדוגמה היחידה שאנחנו נעבוד איתה בקורס הזה זה מימד אחד, למרות שיש כמובן הרחבות ליותר מימדים. והשאלה היא איך כדאי להוריד את המימד, מה הצורה? אז הורדת המימד היא על ידי הטלה, על ידי הטלה של הקלטים על איזשהו וקטור, והשאלה היא מה צריך להיות הוקטור הזה. אז אנחנו בפרמורק של למידה לא מפוקחת, אין אף אחד שיגיד לנו מה טוב ומה לא טוב, ואנחנו החלטנו שהמדד שלנו יהיה כזה, שאנחנו רוצים לעשות הטלה על וקטור ככה שנוכל לעשות ריקונסטרוקציה שהיא הכי קרובה לקלט. ולא סתם שאנחנו רוצים לעשות ריקונסטרוקציה, סיגנל השגיאה שלנו בריקונסטרוקציה, או מה שאנחנו רוצים לעשות לו מינימיזציה, זה שגיאה ריבועית. יכולנו לקחת שגיאה אחרת, אז אנחנו בחרנו שגיאה ריבועית. אז זה ה-PCA, אז יש לנו וקטור קלטים X ווקטור משוחזר X hat, ופונקציית השגיאה שלנו היא E שווה לחצי ממוצע של X פחות X hat בריבוע, ואנחנו רוצים לדעת איזה וקטור עושה מינימיזציה של השגיאה הזאת, ואנחנו קיבלנו שהוקטור שעושה מינימיזציה של שגיאת השחזור זה הוקטור עצמי של מטריצת הקורלציה C, עם הערך העצמי הגדול ביותר. זה כבר עשינו. ועכשיו אנחנו רוצים ללמוד, את הוקטור הזה באמצעות למידת גרדיאנט. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו כבר יודעים שהפתרון תהיה לו את הצורה של איזשהו וקטור W כאן ווקטור W כאן. אז אנחנו מניחים שזאת צורת הפתרון, ואנחנו רוצים למצוא את W באמצעות למידת גרדיאנט. אז אנחנו יכולים לכתוב ש-Y שווה ל-W.X, ו-X hat שווה ל-W כפול Y. אנחנו מציבים את זה בתוך פונקציית השגיאה, ואחרי מאמץ כלשהו, וזה עשינו בסוף שיעור שעבר, אנחנו מקבלים שהשגיאה שווה לחצי. הנורמה של X בריבוע פלוס חצי הנורמה של W בריבוע פחות 1, כל זה כפול W transposed CW. אז אם הנוט שלי לא מתאים אותי, אז זה ביטוי שהגענו אליו בסוף שיעור שעבר. אז בעצם מה שרשמנו, את השגיאה שלנו כפונקציה של W וכפונקציה של מטריצת הקורלציה C. עכשיו, כזכור לכם בלמידת גרדיאנט, דלתא W שווה למינוס אתא DE ל-DW, נכון? עכשיו כדי לרשום לרשום כלל למידה ל-W במסגרת של למידת גרדיאנט, כל מה שאנחנו צריכים זה לגזור את פונקציית האנרגיה E לפי W. שאלות עד לכאן? הכל בסדר? כן. שפה זה מינוס 2? לא לפי הרישומים שלי. זוכרת שהיה חצי בהתחלה, חצי סביב הכל. ואת עדיין מתעקשת שזה מינוס 2. יכול להיות שזה גם טעות אצלי. מה, נעשה את זה עוד פעם? סליחה? אם אני יוציא את החצי פה, אז יהיה לי W בריבוע מינוס 2. זה מה שאתם אומרים. אז זה אני מסכים. אם ככה אני אעשה, זה יהיה טוב. זה לא יודע, יכול להיות ש... מה? בסדר? מה? זה מה שהיה סוף שיעור שעבר. טוב, אז זה אתם לא תריבו איתי, נכון? לא יפה.
עוד מישהו רוצה שאני יוציא משהו מאיפשהו? טוב, אז איך גוזרים את E לפי W? בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אבל חוץ עד כדי 2.5 וסוגריים, עד כאן אתם מבינים, אתם גם מבינים לאן אני חותר? לאן אני חותר? למידת גרדיאנט, ומה זה יאפשר לי אם אני אבין את האלגוריתם של למידת גרדיאנט? אונליין. בסופו של דבר אנחנו רוצים להגיע לאיזה למידת אונליין. אז בואו נראה מה זה DE ל-DW. מה קורה לאיבר הראשון? מת. נפטר. נפטר אומרים רק על יהודי, וזה איבר. לא, כי הוא לא מחויב למצוות. הוא לא מחויב למצוות, לכן... אז האיבר הזה מת, לא נפטר. מה עם האיבר הזה? אוקיי, מה עם האיבר הזה? אז האיבר הזה, זה לא בעיה, זה מכפלה של שני דברים, מכפלה של זה כפול זה. אז אפשר לגזור את זה ולהכפיל בזה, ואז לקחת את זה ולהכפיל בנגזרת של זה. בסדר? בואו נתחיל, מה הנגזרת של זה? אז זה שווה לחצי של שני W כפול W transpose CW. עכשיו אני שם את זה בסוגריים, לא כי באמת חייבים, אלא כדי להזכיר לעצמנו שזה וקטור וזה סקלר, שלא יהיו לנו כל מיני מחשבות משונות על מה זה ה-W כפול W transpose, ושלא ניכנס להיסטריה כתוצאה מזה. אז זה האיבר הראשון. האיבר השני... זה חצי, אני אמחק את הציור האומנותי הזה שלי, האיבר השני זה חצי כפול נורמה של W בריבוע מינוס 2 כפול מה זה? מה ייתן לנו W טרנספורס CW כשגוזרים את זה לפי W? מה? חס ושלום, למה אפס? אז מה, יש פה איברים של W. אני גוזר את זה לפי W, אני אקבל איברים של W. ומה אני אקבל? זה לא שני WC, אלא זה שני CW. וכל פעם שמתבלבלים ולא זוכרים ולא בטוחים, לעשות את זה סקלרית. זה אגב נכון לכל מטריצה, נגיד אם היה כאן מטריצה כללית, W transposed AW. נניח שהייתי רוצה לגזור את זה לפי W. מה הייתי מקבל? למה זה שווה? מטריצה כללית A. AW ועוד A transpose W. בגלל ש-C שווה ל-C transpose, אז הגזירה נותנת לי את המוציאה לי את השתיים. אני כותב את 2.5 הולכים, אז אני מקבל, אני סתם מחריף פה את הסדר, לא אחריף לכם את הסדר, מחריף את הסדר. W transpose C, W כפול W, זה האיבר הראשון, כל מה שעשיתי זה כתבתי זה מצד שמאל, והשתיים הלך עם החצי, ועוד W בריבוע מינוס 2 C W. אז חוק הלימוד שלי, כלל הלימוד שלי יהיה, נכתוב את זה כאן, דלתה W שווה ל מינוס אטה כפול כל הביטוי הזה. W transpose CW
כל זה כפול W ועוד W נאמר רבוע פחות 2 C W. ואם לא טעיתי בהעתקה, אז זה בכלל הלימוד ש... זה כלל הלימוד של למידת גרדיאנט נותן. מהי נקודת השבט? נקודת השבט היא נקודה שאם אתה מתחיל בנקודה הזאת אתה לא זז ממנה. לא בדיוק ממה אתה שואף. נקודת שבט יכולה להיות יציבה, ואז אם אתה בסביבה שלה אתה מתכנס אליה, אתה יכולה להיות לא יציבה. איך רואים את זה? נשווה את זה לאפס, בסדר? במציאת נקודת שבט אנחנו שואלים מתי דלתה W שווה לאפס? מה הדרישות על W כך שדלתה W שווה לאפס? אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ש-W transpose CW כפול W שווה ל-2 מינוס נורמה של W בריבוע כפול CW. אתם איתי? מבינים למה אני עושה את מה שאני עושה? אני חוקר את הדינמיקה הזאת. עכשיו אני אומר, בוא נניח שנותנים לי את כלי הלימוד הזה, איך אני מצפה שהוא יתנהג? אז השאלה הראשונה שאני שואל זה מתי לא יהיו שינויים יותר בדלתה W? מה התנאים על W ככה שלא יהיו שינויים יותר על דלתה W? זאת אומרת, מתי דלתה W שווה לאפס? וחישוב קל מראה לי שזאת היא התוצאה. שכל מה שעשיתי זה השוויתי את זה לאפס, והעברתי את הביטוי הזה לצד השני של השוויון, והכפלתי במינוס בשביל לעשות את זה. מה אני רואה מהמשוואה הזאת? שאתה יכול כאילו להוריד את שני ה-W'ים בקצוות, ושיהיה כש-W טרנספורט של W שווה ל-2 מינוס W בריבוע הזה. מה אתה מציע? אתה מציע שאני אוריד את ה-W עם הימנים? בוא נניח שזה נכון. בשם הדיון בוא נניח שההצעה שלך נכונה. בסדר, בוא נראה מה אני אקבל. רגע, בוא נראה מה אני אקבל. עכשיו, למה אני יורד עליך? חוץ מאיזשהו סדיזם שטבוע בי. הסיבה היא שכל החישובים שאנחנו עושים, המטריציונים, הם מאוד מאוד נוחים ומאוד קלים. אבל תמיד יש זה נורא קל לטעות בהם. ולעשות שטויות, והסיבה שאני יורד עליך, כי אני רוצה להראות, כי השאלה הזאת של מה אנחנו נקבל מראה איפה אני רוצה שתזכרו אותה, שתבדקו את עצמכם בצורה הזאת בעתיד. אז בוא נניח שאני מוחק את ה-W, אומר, טוב, בוא נבטל, יש לי W בשני הצדדים, בוא נבטל אותו. אז מה אני אקבל פה? פה אני אקבל W transpose CW, שזה סקלר. פה אני מקבל סקלר כפול מטריצה, אז אני מקבל שוויון בין סקלר למטריצה. זה לא נכון. אבל הנקודה הזאת, אני אחזור על זה שוב, כי זה נורא נורא חשוב. כשאתם עושים חישובים כאלה, תמיד תשימו לב שהאיברים שיש לכם בשני הצדדים של השוויון, האיברים שיש לכם בתוך הסכימה, הם מאותו סוג. מטריצות, אנחנו סוכמים מטריצות.
וקטורים עם וקטורים, סקלרים עם סקלרים. אם הגעתם למצב שאתם סוכמים וקטור עם מטריציה, איפשהו טעיתם בדרך. ומאוד מאוד חשוב לזכור את זה. כל פעם תעצרו ותראו האם האיברים שלי הם מאותה משפחה. כמו שפיזיקאים עושים בדיקה של יחידות, בסוג החישובים האלה צריך לעשות בדיקה של, לא יודע איך לקרוא לזה, סוג האיברים שיש לכם. ושלא תגיעו למצב שאתם סוכמים וקטור עם מטריצה או משהו היום כזה. אז בואו נראה מה אנחנו מקבלים. פה יש לנו C כפול W כפול איזה סקלר, שווה לסקלר כפול W. אז כבר אנחנו רואים ש-W הוא נקודת שבט של C. עכשיו, פתרון, הדרישה על W היא ש-W הוא, סליחה, W וקטור עצמי של C. וקטור עצמי של C. למה אני אומר ש-W וקטור עצמי של C? כי המשוואה הזאת אומרת ככה, C כפול W, כפול איזשהו קבוע, שווה ל-W, כפול איזשהו קבוע. אז מזה אני רואה ש-W וקטור עצמי של C. אבל תראו, יש כאן גם עוד פתרון. יש כאן כל מיני פתרונות. קודם כל W... אחזור את זה? כן. אני אחזור את זה בדרך זה שאני אעשה עוד שלב אחד. מה שאני הולך לעשות, 2 פחות W בריבוע זה סקלר, בעיקרון. אלא אם זה לא 0, אם זה לא 0, אז אני יכול לחלק שני הצדדים בביטוי הזה, ואז אני אקבל משהו שתהיה לו את הצורה W טרנספוז CW, שזה סקלר, חלקי 2 מינוס W בריבוע, שזה סקלר, כפול W, שווה ל-C כפול W. ברגע שאני רואה את זה, אז אני אומר, הפתרון מקיים W וקטור עצמי של C. זה דבר אחד שאני יודע עליו. איזה עוד פתרון יש אגב? נכון. אפשרות אחרת זה ש-W הוא וקטור 0. גם זה פתרון. שזה מתאפס? תכף נדבר על זה. אז קודם כל, זה שתי אפשרויות. אם זה מתאפס, אין כרגע סיבה שזה יתאפס. זאת אומרת, אתה יכול לשאול את השאלה, בוא נניח שזה מתאפס מאיזושהי סיבה. זה לא חשוב אם זה מתאפס ספציפית או כל זה מתאפס. אוקיי, אם כל זה מתאפס, מה זה אומר על הביטוי הזה? זה אומר ש-W טרנספוז CW, C מטריצה חיובית, ובאופן כללי WT, CW תהיה גודל שהוא חיובי, אבל W, גודל חיובי כפול W צריך להיות שווה ל-0, זאת אומרת ש-W שווה ל-0. ואז לא יתקיים לך שזה שווה ל-0, אבל זה יהיה שווה ל-0. אז לא צריכים לדאוג, ולכן לא צריך לדאוג לחילוק הזה. אבל לפחות כן, לא צריך לדאוג. אז יש לנו שני פתרונות. אנחנו כבר צריכים טיפה להרגיש לא בנוח, כי אנחנו מחפשים פתרון אחד. בוא נדבר, אז אמרנו, יש לנו פתרון של W וקטור עצמי של C. בוא נראה איזה ערך עצמי יהיה לו. אז שני דברים בעצם אנחנו צריכים לשאול את עצמנו. א', מה הנורמה שלו, ומה הערך העצמי שלו. נעשה את זה ביחד. אז אני הולך להציב, את ה... W, C, אני הולך לקחת W שמקיים CW שווה ללמדה W ולראות מה אני מקבל. אז מהמשוואה אני מקבל, מה אני מקבל מ-W טרנספוז CW? כן, אבל מה הוא? CW מה הוא ייתן לי? למדה W. אז מה אני מקבל מ-W טרנספוז CW?
לנדה כפול הנורמה של W, כי אף אחד לא הבטיח לנו שהוא וקטור עצמי עם, עם נורמה אחד. אז המונה הזה, ניקח את זה. אז אנחנו נקבל כאן, אז מהמשוואה הזאת אנחנו מקבלים מהמונה למדה נורמה של W בריבוע. אתם יודעים מה, תרשו לי לקחת את המשוואה הזאת, סתם זה יותר נוח. לא מאוד חשוב. אז זה למדה נורמה של W בריבוע, כפול W שווה ל 2 פחות W בריבוע, 2 פחות נורמה של W בריבוע, כפול למדה W. אוקיי, אז מטריצת קורלציה כללית, הערכים התמיים שלה הם אי שליליים, נכון? אז אני יכול לצמצם במקרה הכללי, עבור C כללית אני מצמצם בלמדה. אז מה אני מקבל? אני מקבל, ואני מעביר את האיברים כולם לאותו צד, אז אני מקבל ש 2 פחות 2 נורמה של W בריבוע כפול W שווה ל-0. אוקיי, מה אני עשיתי כאן? צמצמתי בלמדה. למה אני מותר לצמצם בלמדה? כי מטריצה C, מטריצת קורלציה כללית, הערכים שלהם אי שליליים, צמצמתי בלמדה, ו... אם למדה היה שווה ל-0, לא הייתי יכול לחלק את ה... זה יכול להיות, זה פשוט... סליחה, חיובים, מתנצל. כל פעם שאמרתי אי שלילי בחמש דקות האחרונות, אני צריך להגיד חיובי. מטריצת קורלציה כללית, כל הערכים העצמיים שלה הם חיוביים. זה בגלל שזה טרנס, זה בגלל שאין תלות? אם מספר הדוגמאות הוא יותר גדול ממימד המטריצה והגרלתי את זה מהתפלגות רציפה כללית, אז אני אקבל את התכונה הזאת. אז אני קיבלתי את ה... זה מה שעשיתי, אז אני חילקתי אגף ימין ושמאל בלמדה, העברתי את הביטוי הזה לצד השני וקיבלתי את הדבר הזה. שמה זה אומר? מה המשמעות? הנורמה בריבוע שווה ל-1. זה אומר שהפתרון מקיים W וקטור עצמי של C עם נורמה אחת. זה טוב, כי אנחנו יודעים שזה הפתרון שאנחנו רוצים לקבל, זה הפתרון ה-PCA. W וקטור עצמי של C עם נורמה אחת. אבל מה אני עושה עם כל שאר הפתרונות? תראו, אני יודע שאני מחפש פתרון ש-W וקטור עצמי של C עם ערך עצמי הגדול ביותר. בינתיים קיבלתי N פלוס 1 פתרונות. קיבלתי את השנייה אחת, קיבלתי את כל הוקטורים העצמיים. גם את זה שאני רוצה, אבל גם את כל אלה שאני לא רוצה, וגם קיבלתי את הפתרון W שווה ל-0. איך אני יודע שהאלגוריתם הזה באיזשהו מובן יוביל אותי לפתרון שאני רוצה? אולי יוביל אותי לפתרון W שווה 0, שזה פתרון ממש רע. מה תהיה שקיעת השחזור במקרה הזה? W שווה ל-0? ומה תהיה שווה? שהאלגוריתם הזה, כשאתה מספיק קטן, הוא יתכנס לפתרון הנכון. ואיך אני יודע את זה?
איך אני יודע את הדבר הזה? לא, האמת היא שאני לא יודע את הדבר הזה. אני יכול להגיד לכם שלוקלית הוא התכנס. אני יודע שהאלגוריתם זה אלגוריתם של גרדיאנט, ולכן אני יודע שבאזור, אם אני מתקרב לפתרון, אז אני אמשך לפתרון. אני יודע שהפתרון, אני יודע ש-W עם וקטור עצמי, עם הוקטור עצמי, W שהוא וקטור עצמי של C, עם הערך עצמי הגדול ביותר, אני יודע שהוא מינימום של E, אני יודע שלמידת גרדיאנט מובילה אותי למינימום, לפחות למינימום לוקל. במקרה הזה זה גם מוביל אותי למינימום גלובלי, אבל זה לא טריוויאלי לראות. זה לא הגיע לנקודות האחרות, אלא אם אתה מתחיל בנקודה הזאת. זאת אומרת, אם אתה לוקח את האלגוריתם, אתה אומר נקודת ההתחלה שלו זה W שווה ל-0, תקבל שדלטה W הוא יהיה שווה ל-0. ואם תתחיל עם איזושהי נקודת התחלה שהיא כללית, תבחר מספר רנדומלי מאיזושהי התפלגות, וכל ה-W'ים, אז הנקודת שבט היא לא תהיה יציבה. והמשמעות של נקודת שבט לא יציבה, אנחנו נדבר עליה או בהמשך השיעור הזה או בשיעור הבא. יש הרבה לעשות זה בשיעור. אתם איתי? יופי. אז יש לנו למידת PCA, יש לנו פתרון של PCA. דיברנו על למידת גרדיאנט שלו. דיברנו על זה שפתרון ה-PCA הוא יחיד, אבל הדינמיקה יכולה להוביל אותי כשהסתכלנו על כלל הלמידה, ראינו שלכלל הלמידה הזה יש הרבה נקודות שבט. מה זה אומר נקודות שבט? יש הרבה נקודות שאם נציב אותן נקבל דלתה W שווה ל-0. אבל סיפרתי לכם, וקצת נפנפתי בידיים, לא בדיוק הסברתי את זה בצורה מלאה, שהאלגוריתם בכל זאת, אם אנחנו נתחיל מתנאי התחלה שהם לא בדיוק התנאים האלה, אלא איזשהם תנאים כלליים, אנחנו נגיע לפתרון שאנחנו רוצים, שזה W שהוא וקטור עצמי של C עם נורמה אחת, ושמתאים לערך העצמי הגדול ביותר. ואם נדייק עוד יותר, יש שני פתרונות כאלה. יש את הוקטור העצמי ויש את מינוס הוקטור. אז שניהם נקודות שבט של שלובים. מה הרווחנו מהביטוי הזה של למידת גרדיאנט? אפשר למחוק את זה? אפשר למחוק את זה? אנחנו יכולים לקחת את כלל הלמידה הזה ובלי מאמץ לכתוב אותו כלמידת אונליין. אני מזכיר לכם מה זה למידת אונליין. למידת אונליין זה שאנחנו כל פעם לומדים באמצעות דוגמה אחת בלבד. אנחנו כל פעם עושים שינוי על פי הדוגמה הזאת. ובעצם הלמידה של האלגוריתם שלנו בלמידת אונליין זה דלתה W שווה למינוס אטה DE ל-DW. ש-E זה השגיאה הרגעית. זה X פחות X hat נורמה בריבוע. אז אני לא ממצא, אני לוקח דוגמה אחת, מראה אותה למערכת ועושה שינוי קטן בדלתה W במורד השגיאה הרגעית. עכשיו, אתם זוכרים שיש לאלגוריתם הזה, שדיברנו עליו בלמידת אונליין, יש לו כל מיני תכונות מעניינות. איזה דברים טובים אנחנו דיברנו עליו שהוא יכול לעשות? לאן הוא מתכנס? אז נכון, בממוצע האלגוריתם הזה מתכנס למינימום של שגיאת ההכללה, או ליתר דיוק, בממוצע האלגוריתם הזה יורד בכיוון הגרדיאנט של שגיאת ההכללה.
ודיברנו על זה בלי הוכחה, שאם אנחנו בוחרים את קצב הלימוד בצורה נכונה, אז מובטח לנו התכנסות למינימום של, למינימום של שקיעת ההכללה. מה זה אומר בצורה נכונה? אנחנו צריכים לקחת אתה שיורד עם הזמן מספיק, מספיק לאט, ככה שסכום של אתה מתבדר, וצריך אתה יורד מספיק מהר, ככה שסכום של אתה בריבוע מתכנס. זוכרים? זה היה לנו כל מיני דברים שלמדנו כשדיברנו על ספטרון לינארי, אותו דבר יש לנו כאן. ובמקרה הזה, בדיוק באותה דרך שהייתה לנו כשדיברנו על למידת אונליין בספטרון לינארי, כלל הלימוד הוא, מה שאנחנו עושים, אנחנו מחליפים את המטריצה C, ומה אנחנו מחליפים אותה? בוא נזכר, מה זה C? C זה ממוצע של X, X טרנספוז. ואני פשוט מחליף את זה ב-X, X טרנספוז. כלל הלימוד שלי הוא מינוס אתה, W טרנספוז, X, X טרנספוז, כפול W, ועוד נורמה של W בריבוע פחות 2, כפול זה נאמר סוף מעשה במחשבה תחילה, צמצם במקום, W בריבוע פחות 2, במקום C אני כותב X, X טרנספוז כפול W. לא צריך להיות ממוצע C? זה למידת אונליין. ופשוט אני מחליף C שהיא ממוצע להרבה מאוד דוגמאות, אני מחליף את זה בדוגמה אחת ל-C. זה X, X טרנספוז. בואו נכתוב את זה בצורה קצת אחרת. דלתה W שווה למינוס אתה. מה זה W טרנספוז כפול X מבחינת הרשת שהייתה לנו? אני אזכיר לכם. זה היה X, זה היה Y, זה W. אז מה זה X? מה זה W טרנספוז X? זה Y. ומה זה X טרנספוז W? ומה זה y טרנספוז? y, כי y זה סקלר. אז האיבר הזה זה פשוט y בריבוע. כפול w, שכחתי את ה-w איזשהו. כן, שכחתי את ה-w הזה כאן. נמחק. טוב שאני כותב על הלוח, אני יכול למחוק דברים. אז יש לי W טרנספוז X, X טרנספוז, שזה ה-C כפול W. כל זה כפול W. קודם שכחתי את ה-W שהיה קודם. אז W טרנספוז X ו-X טרנספוז W, כל אחד מהם הוא Y. לכולם ברור למה? והמהדרים יגידו ש-X טרנספוז W זה נגיד Y טרנספוז, אבל בגלל ש-Y הוא סקלר, אז Y שווה ל-Y טרנספוז. אז יש לי כאן Y בריבוע כפול W, ועוד בואו נראה מה עוד. אז פה יש לי נורמה של W בריבוע פחות 2, כפול מה זה? מה זה X טרנספוז W? אתם פה מסכימים איתי שזה Y? Y כפול X. סליחה, X. אני רוצה לאסוף את הנשמות הטועות שאיבדו אותי. לא רוצה לאבד אף אחד. אני אכתוב את זה עכשיו, כתבנו משוואה שהיא משוואה
וקטורית, אני רוצה לכתוב אותה בתור משוואה סקלרית. המשוואה שלנו היא אומרת את הדבר הבא. דלתא W שווה למינוס אטה כפול דלתא WI, סליחה, כפול Y בריבוע WI פלוס נורמה של W בריבוע פחות 2 כפול Y כפול XI. אני כותב את האיבר ה-I של המשוואה הזאת. לא, כי זה W בריבוע. זה אותו W בריבוע לכולם, זה איזשהו מספר. חשוב להבין את הנקודה הזאת. אני לוקח את המשוואה הזאת. המשוואה הזאת, אתה מבין? אז עכשיו אני מסתכל, המשוואה הזאת היא בעצם, זה אין משוואות. יש לי W1, W2, W3. בואו נראה מה קורה עם W1. W1 יש מינוס את ה-Y בריבוע כפול W1, ועוד איזשהו סקלר, אותו סקלר לכולם, כפול Y כפול X1. הסקלר הזה הוא W בריבוע פחות 2. המשוואה היא קצת מורכבת כי משוואה מצומדת. באיבר הזה, הוא איבר שבו W3 משפיע על W1. עכשיו, למה אני כתבתי את זה בצורה הזאת? כולם איתי, לפני שאני מסביר למה אני עושה את זה? למה כתבתי את זה? כי עכשיו אני רוצה לחשוב על זה, אנחנו כל הזמן מדברים, כשדברנו על PCA, אנחנו יצאנו מתחומי המוח בעצם. התחלנו לדבר, דיברנו על בעיה שאפשר לחשוב עליה כבעיה של machine learning, של computer science. רשמנו כל מיני משוואות, כל מיני פתרונות, לא היה שום קשר למוח. עכשיו אני רוצה לשאול את השאלה, האם אפשר לעשות אימפלמנטציה של כלל הלמידה הזה באמצעות נוירונים? סינפסות. האם סביר או האם קל או כמה קשה לעשות אימפלמנטציה של כלל הלמידה הזה באמצעות נוירונים בסינפסות. אז בואו נראה מה קיבלנו. אז קיבלנו אני אכתוב את זה בעוד שלב אחד, אני פשוט אפתח את הסוגריים הזה. אני הולך לפתוח את הסוגריים. זה של דלתא WI שווה למינוס אטה כפול Y בריבוע WI פחות 2Y כפול XI ועוד נורמה של W בריבוע כפול Y כפול XI. בינתיים לא עשיתי שום דבר חכם. פתחתי את הסוגריים הזה. הסיבה שפתחתי את הסוגריים הזה שאני רוצה עכשיו להסתכל על כל אחד משלושת האיברים האלה בנפרד, ולשאול את השאלה האם, איך מממשים אותו במוח באמצעות סינפסות, באמצעות נוירון? זו השאלה. הדברים הריבועיים זה בעייתי. אז בואו רגע נסתכל איבר איבר. בואו נסתכל על האיבר הזה, זה איבר שיש בו אספקט ריבועי. אבל מה זה אומר? זה אומר שהסינפסה העית צריכה להשתנות כפונקציה של חוזק הסינפסה וכפונקציה של הפעילות הפוסינפטית בריבוע. לא יודע למה לחשוב שהכל במוח צריך להיות לינארי. הסינפסה יודעת מה החוזק של עצמה, ויודעת גם מה הפעילות הפוסינפטית. היא גם יודעת מה הפעילות הפוסינפטית בריבוע. אז זה איבר שאפשר לחשוב על מנגנונים ביופיזיים לא לינאריים שיממשו אותו. כי זה אינפורמציה שהיא אינפורמציה לוקלית. הטענות שלי ברורות לכולם? אני אחזור עליהן. אנחנו שואלים שאלה של איך מממשים את האלגוריתם הזה במוח. האם סביר שמערכת של נוירונים וסינפסות, רשת של נוירונים וסינפסות, תממש את האלגוריתם הזה? ואני טוען שלפחות את האיבר הראשון יחסית קל לממש אותו, כי בעצם אני מדבר על השינוי בסינפסה הזאת, השינוי בסינפסה הזאת נגיד, הוא פונקציה של חוזק הסינפסה, סינפסה יודעת על עצמה, ופונקציה של הפעילות של הנוירון הפוסינפטי. זה גם אינפורמציה שהיא לוקלית, שהיא ידועה לסינפסה.
תרשה לי לעשות את שלושת האיברים, ואז אנחנו נחזור לשאלה שלך. בוא נדבר על האיבר הזה. האיבר הזה הוא גם לוקלי. למה זה איבר לוקלי? כל מה שיש לי כאן זה איבר רביאני, מכפלה של פעילות פרסינפטית כפול פעילות פוסינפטית. זה גם איבר שהוא אפשר לחשוב עליו. בוא נסתכל לאיבר הזה. אז לאיבר הזה יש את הרכיב מכפלה של W בריבוע כפול Y כפול XI. אז ה-Y כפול XI זה לוקלי, זה שוב, זה הביאני, זה מכפלה של פרי כפול פוסט. אבל האיבר של W בריבוע הוא איבר גלובלי. זה אינפורמציה שברמת העיקרון אין לה סינפסה, כי כדי לחשב את זה, הסינפסה הזאת צריכה לדעת מה קורה לכל הסינפסות האחרות. צריכה לדעת את החוזקים של כל הסינפסות האחרות. עכשיו, מה הסינפסה יודעת? היא יודעת את חוזק הפעילות הפוסט-סינפטית. אבל אין לה מושג מה קורה, או יותר קשה לחשוב איך יהיה לה מושג מה קורה לסינפסות אחרות במוח. אז מבחינת האימפלמנטציה של חוק הזה, יחסית קל לחשוב איך אפשר לעשות אימפלמנטציה של זה. קשה יותר לחשוב איך אפשר לעשות אימפלמנטציה של זה. כן. ה-W בריבוע זה נראה לי שהיא יכולה לדעת זה כמו שהיא יודעת מה זה Y בריבוע, כי הוא גם משתקף ב-Y. זה לא משתקף ב-Y, זה בדיוק הנקודה. ה-Y הוא תלוי ב-W בריבוע, זה נכון, אבל הוא לא תלוי רק ב-W בריבוע. הוא תלוי בעוד דברים, לכן האינפורמציה לא נמצאת. זה לא איבר, אתה לא יכול לכתוב את זה כפונקציה של X, I ו-Y. זה דורש לדעת עוד דברים. כמו PCA. לגלות מ-Y מה כל וקטור W זה כמו לעשות PCA קטן. אתה צריך לחשוב עכשיו, אתה יכול קודם כל אולי לקרב את הנורמה של W מתוך Y, אולי, זה דבר שאתה כאילו יכול לעשות איזה קירוב, אבל זה מורכב. יש עוד, אתה יודע, יכול להיות שיש מנגנונים ביוכימיים שמעבירים אינפורמציה איזשהו שעוברים אינטגרציה מכל סינפסה לכל סינפסה אחרת. יש דברים כאלה. אבל הרבה יותר מסובך לחשוב על איך עושים את זה יחסית לאיך עושים את זה ואת זה. ודבר שתמיד אנחנו צריכים לזכור, אנחנו לא מתעניינים פה, אנחנו לא בקורס של Machine Learning, שמה שמעניין אותנו זה רק אלגוריתמים. אנחנו בסופו של דבר רוצים לקשר את זה למוח. אנחנו יכולים להבין יחסית בקלות איך שני הדברים האלה קשורים למוח, פחות איך זה קשור למוח. יכול להיות שיש איזה מנגנון נורא מורכב, אבל זה כבר יותר קשה. זה כבר יותר קשה להבין. הנורמה של W זה לא סך כל הפעילות של כל סינפסות באותו נוירון ספציפי? סינפסה אין פעילות. בסך חוזקים. של כל הסינפסות בריבוע של כל נוירון. כן. אתה אומר, יכול להיות שיש איזה סיגנל. סכום כל המתח שיש בזמן. לא מתח. זה סכום, נגיד, מספר, אתה לוקח כל סינפסה, מסתכל על כמה רצפטורים יש, מעלה את זה בריבוע, סוכם את זה על כל התא. אז יותר קשה לך להבין איך אינפורמציה הזאת, איך היא ידועה ברמה של סינפסה אחת. כל אחת מהסינפסה. ולכן, מה שאני אתאר עכשיו זה כלל למידה אחר שפותר את הבעיה הזאת. כלל למידה הזה הוא על שם, בוא נראה מה נמחק. אנחנו נדבר על כלל למידה של מישהו בשם, אני לא יודע איך מבטאים את השם שלו כי הוא פיני, אז אני אכתוב את זה. כלל למידה של זה או אוג'ה או אויה. אני חושב שזה אויה. מי שהיה בפינלנד נשמח או מי שמכיר את אוג'ה באופן אישי, אני אשמח נוקיה רושמים עם אי. מה? נוקיה רושמים עם אי. אוג'ה. אויה. טוב, אויה לי שאני לא יודע איך קוראים לאוג'ה. עכשיו, מה שאויה או אוג'ה אמר, מה אויה אמר? מה אוג'ה אמר?
הוא אמר ככה, תראו, אנחנו כבר יודעים איזה פתרון אנחנו רוצים לקבל. אנחנו יודעים מה צורת הפתרון. אנחנו רוצים לקבל פתרון שמקיים שהנורמה של W שווה לאחת, נכון? אנחנו יודעים שהפתרון שאותו אנחנו מחפשים הוא פתרון שמקיים שהנורמה של W היא אחת. אז בואו נציב בכלל הזה W, נורמה של W שווה אחת. באיבר הזה, באיבר הגלובלי, באיבר הבעייתי, בואו נציב נורמה של W שווה לאחת, ונראה מה קורה. אז הכלל שלו אומר את הדבר הבא. הכלל אומר דלתא WI שווה ל... מינוס אתא כפול y בריבוע wi מינוס, מינוס מה? מינוס y כפול xi. בוא נדון בכלל הלמידה הזה. למה זה כלל למידה שהוא כלל למידה יש לו פוטנציאל להיות מעניין? כי בפתרון כש-w בריבוע שווה לאחד הכלל הזה והכלל הזה מתעקדים. ומה שהרווחנו שזה כלל לוקלי, יש לנו רק את האיברים הלוקליים. או אם אתם רוצים, אפשר לכתוב אותו ככה, אפשר להוציא y1 החוצה, אז יש לי כאן, אני משתמש ביתרונות הלוח, אתם תוכלו להעתיק, זה מינוס את ה-y כפול ywi פחות xi. מה זה האיבר הזה אגב? זה שווה למינוס אתא כפול y, ופה יש לי איבר xi כובע פחות xi. אפשר לחשוב על זה כאלה, זה סיגנל שגיאה. ויש לי את הפעילות של הנוירון, של הנוירון הזה, כפול כמה השחזור שלי היה טוב עבור האינפוט ה-I. כן, אין לי כבר אין לי את האיבר הזה. לא, אבל מראש שמת את האילוץ הזה לא מסיבות ביולוגיות. התוצאה הזאת, קיבלתי אותה על ידי גזירה, על ידי דרישה של ירידה במורד גרדיאנט. הרי שאני רוצה לרדת במורד גרדיאנט, זה מה שאני מקבל. עכשיו קיבלתי פה שלושה איברים. שני איברים, אני יכול לחשוב ולהבין איך אני עושה להם אימפלמנטציה במוח. איבר אחד אני לא יכול. אז אני מבטל אותו, את האיבר הזה. אני מציב את הפתרון על W באיבר הזה, של נורמה של W1, ומקבל איזה ביטוי, איזשהו כלל למידה. ועכשיו אני אומר, בואו נחקור את כלל למידה הזה. נשכח מאיפה הוא מגיע. אפשר לחשוב על זה כמוטיבציה לזה. בואו ניקח את הכלל הזה ונחקור אותו. זה מלכתחילה אילוץ הוכנס בשביל לפתור את הבעיה הזאת? בשביל לפתור את הבעיה הזאת, של ה-W בריבוע. אז איך חוקרים את הכלל הזה? איך אפשר לחקור כלל כזה? אני רוצה עכשיו, אז אני אחזור על הלוגיקה. לקחנו כלל שהוא הגיע מלמידת גרדיאנט. ראינו שיש לו אספקט שהוא על בעייתי מבחינה ביולוגית, אז הצבנו את הפתרון. את הפתרון על W, קיבלנו כלל חדש. עכשיו אני רוצה לחקור את הכלל הזה. מה כדאי לי לעשות? כן. זו שאלה שקצתה לך נכון. כן. למה אתה יכול להניח אבל שאתה יכול כאילו שזה עדיין יתפוס? כי אנחנו עובדים על זה שהנכונות של הגרדיאנט נמצא שזה, אנחנו יודעים שזה עובד. קודם כל, איך אני יכול? הנה עובדה. כתבתי כלל חדש. ועכשיו אני חוקר, ועכשיו בדיוק אני עונה על השאלה שלך. עכשיו אני רוצה לדעת האם הכלל הזה שווה משהו. קודם,
היה תיאוריה שלמה של למידת גרדיאנט שעמדה מאחורי זה. והיא הבטיחה לי בכל מיני הבטחות, בגדולות ומסורות ובכל מיני הוכחות מתמטיות. זה היה לי קודם. עכשיו יש לי כלל חדש. אף אחד לא מחזיק לי את היד ואף אחד לא אומר לי שזה כלל טוב. כמובן שלא הייתי מציג לכם אותו אם לא היה בו איזשהו ערך. אבל אז יש לי כלל חדש. עכשיו אני חוקר את הכלל הזה. עכשיו השאלה שלי לכם זה איך חוקרים כלל למידה. מה כדאי לי לעשות? אז אני אעשה תוחלת, אז מה, במה אני אעשה עם התוחלת? מה אני אעשה עם התוחלת הזאת? לבדוק מה השגיאה שלו? אבל התוחלת תיתן לי, תהיה תוחלת על דלתה W. אני כבר יודע שזה לא ירד במורד הגרדיאנט. אתה רוצה שהוא ייכנס את הפונקציה שגיאה למינימום? אבל קודם, לפני שאני מגיע לפונקציה שגיאה, אני צריך לדעת לאן זה מגיע, את הכלל הזה. אתה רוצה לראות שהדלתה מתחפשת? אז הייתי רוצה לדעת, אבל יותר פשוט מזה, אני יכול להגיד, בוא נניח שהוא נעצר איפשהו, בוא נגיד שהוא נעצר איפשהו, נראה איפה הוא נעצר. עכשיו אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת. הכלל הזה לא יעצר לעולם. למה הוא לא יעצר לעולם? כי זה כלל סטוכסטי, כל פעם מגיעות דוגמאות מהעולם וכל פעם הוא משתנה. אז אנחנו יכולים לחשוב באיזה מובן שאם אתה הוא מאוד קטן, או אתה הולך לאט לאט לאפס, אנחנו יכולים לשאול מתי בממוצע הכלל הזה נעצר. איזה W יקיימו שדלתה W בממוצע שווה ל-F? כולם איתי? כולם מבינים מה אני עושה ולמה? לא עשיתי כלום, אבל כולם מבינים לאן אני הולך? אני רוצה לחקור את כלל הלמידה הזה עכשיו. הייתה לי מוטיבציה לכלל הלמידה, זו הייתה מוטיבציה לכלל הלמידה. עכשיו יש לי כלל חדש, וכמו שכבר אמר לי, כמו שאור אמר לי, מאיפה אתה יודע שהכלל הזה שווה משהו? אז זה מה שאני הולך לעשות. אז אני הולך לחקור את כלל הלמידה הזה, והדבר הכי קל לעשות כשחוקרים כלל הלמידה, בדרך כלל, זה לראות מתי בממוצע, למה הוא מתכנס בממוצע. זאת אומרת, עבור איזה ערכים של W בממוצע דלתה W שווה ל-F. כי אם הכלל מתכנס, ומישהו פה אמר, הייתי רוצה לדעת לאן הוא מתכנס, אם הוא מתכנס, אז אם הוא מתכנס, שנדע לאן הוא מתכנס, אם הוא מתכנס למשהו שהוא מעניין. אז עכשיו אני שואל את השאלה, איזה W יקיים בממוצע דלתה W שווה ל-0? איזה W מקיים את זה? זו השאלה שלי. למה זאת השאלה? אם כלל למידה זה מתכנס, אז הוא מתכנס לפתרון הזה. אם הוא מתכנס, הוא מתכנס, מקיים את זה. לא טוב לך. יש פה איזה שאלה. מה המשמעות של התכנסות? למה זו המשמעות של? זה אומר שכבר אין יותר שינויים. מה זה אומר בממוצע? אני מתחיל עם איזשהו W. מה זה אומר שבממוצע זה שווה לו? זאת אומרת שלפעמים יהיו דוגמאות שקצת מעלות אותי, דוגמאות שקצת מורידות אותי, אבל אם אני מסתכל עם איך המספיק קטן, אז יהיה לי סוטואציות קטנות סביב איזשהו W. זה המשמעות. ואני רוצה לדעת מה זה ה-W שסביבו יהיה סוטואציות קטנות. עכשיו איזה W יקיימת? איזה W יקיים לי שדלת ה-W שווה 0? אז קודם כל אני כבר יכול לדעת, אני הולך לעשות את זה, אני הולך לפתור את זה בצורה מלאה. אבל אתם כבר יכולים לקבל, אתם יודעים מה הפתרון, כי אתם יודעים שאם הנורמה של W שווה ל-1, אז זה וזה זה אותו כלל. ונורמה של W שווה, הכלל הזה מתכנס ל-W שווה תורתמי של C עם נורמה 1. אז גם זה צריך להיכנס לוקטור תורתמי של C עם נורמה 1. בסדר? אני אעשה את זה בצורה מלאה, אבל אני רוצה שכבר תראו שאתם יודעים את הפתרון. הכלל הזה מתכנס למצב ש-W הוא וקטור עצמי של C עם נורמה שווה, שהנורמה של W שווה ל-1. כשהנורמה של W שווה ל-1, הכלל הזה והכלל הזה הם אותו כלל. לכן אנחנו מצפים שנקודת השבט של זה תהיה כמו נקודת השבט של זה. בואו
איך רואים את זה, איך רואים את זה בצורה, בצורה אקספליסית. בממוצע אני כותב את זה עכשיו בצורה וקטורית, דלתה W שווה לאטה, אני אכניס את המינוס פנימה, ממוצע של X, Y פחות Y בריבוע W. אני מרגיש שזה, אנשים פה נראים עצובים יותר ויותר מרגע לרגע. אני מרגיש עצוב בעצמי. אז אני רוצה שמי שלא מבין אותי, שיעצור אותי. אין טעם שאני אדבר עם עצמי. אני עושה את זה מספיק. כן. אני לא מבין למה את החלטת שדאב נצחה להיות שווה לאפס, כי בסדר, אחרי התכנסות ברור ש-W הוא כל מה מתקזז, כל מתקזז, כל מה מתקזז למעלה, כל מה מתקזז, אבל בכל השלב הראשוני, הרי אנחנו מתחילים את W... אתה צודק לגמרי, השאלה שאני שואל, השאלה שאני שואל, מה, איזה W יקיים לי את זה? ה-W הנכון יקיים את זה. איזה W יקיים את זה? אני רוצה לדעת, איזה W יקיים את זה? אתה צודק שעבור רוב ה-W'ים בעולם, או שזה יעלה, או שזה ירד, או שזה יעשה משהו כזה. אם נתחיל מה-W האמיתי שהיינו אמורים לגלות ש... אני רוצה, כן. אז היה לנו תוכל כזאת. כן, אני רוצה לדעת מי זה, מי ה-W הפילי שעושה את זה. זו השאלה. זה כמו ה-W של המורה? אין כאן מורה, כי אנחנו בלמידה לא מפוקחת, אבל את יכולה לחשוב על זה, אם כשדיברנו על למידת אונליין, אז אם היינו לוקחים את ה-W, להיות ה-W של המורה, אז היינו, אז דלתה W בממוצע היה שווה. כשדיברנו על למידת אונליין ופוסט-פולינארי. עכשיו אני שואל, איזה W מקיים שבממוצע דלתה W לא משתנה? אנחנו יודעים עליו שהנורמה שלו צריכה להיות שווה לאחד, לא, אני לא יודע, אני לא יודע עליו כלום. אם אני מסתכל על זה ואני מבין את הקשר בין זה לזה, אז אני כבר יכול להגיד עליו הכל. אני יודע שזה יהיה וקטור עצמי של C, אני יודע שזה יהיה וקטור עצמי של C. אני מקווה שזה יהיה ערך עצמי אחד. זה טיפה מורכב. אבל אם אני לא יודע כלום, אני עכשיו, אני מתחיל, טבולה ראסה, אני מתחיל עם הכלל הזה, ואני אומר, בוא נחקור את הכלל הזה. זה נכון שעבור רוב ה-W'ים בעולם, הכלל הזה צפוי לעלות, לרדת, תלוי בתכונות של מטריצת הקורלציה. אני שואל את השאלה, איזה W יקיים שדלתה W בממוצע יהיה שווה ל-0? אבל למה יש רק אחד כזה? אולי אין אחד כזה, אולי שלושה. אולי, אז בוא נראה. זו השאלה. אם ה-W האופטימלי לא מקיים את זה, אז הלך עלינו, נכון? אם ה-W שאנחנו רוצים, אם פתרון ה-TCA לא מקיים דלתה W בממוצע שווה 0, אז ברור שהאלגוריתם הזה לא יוביל אותנו לפתרון ה-TCA. כדי לענות על השאלה הזאת, אני כותב את הכלל, אז אני כותב את זה חזרה בצורה ויקטורית, כי אני אוהב לכתוב דברים בצורה ויקטורית. אני דורש, אני שואל מתי זה שווה ל-0. אני דורש שזה יהיה שווה ל-0, אני שואל מה יהיה התכונות של, של W שהיא קיימת. אז בואו נעשה את זה, זה אומר שבממוצע X, אני מחליט את Y ב-X טרנספוז W. זה Y. ואת Y בריבוע אני כותב כ-W טרנספוז X, X טרנספוז W, כל זה כפול W. עכשיו יש כאן שני דברים שאתם צריכים לשאול אותי. א', למה זה נכון? וב', למה דווקא כתבתי את זה ככה? אז בואו נראה למה זה נכון. X כפול Y זה X כפול Y זה X טרנספוז W. Y בריבוע זה X טרנספוז W כפול X טרנספוז W. אני יכול לכתוב את זה גם כ-X טרנספוז W כפול W טרנספוז X, או כל הקומבינציות שאתם רוצים, לא כל הקומבינציות, אבל יש הרבה קומבינציות של... של טרנספוזים ולא טרנספוזים של W ו-X שיקיימו את זה. אני בחרתי אחד מהם. השאלה היא למה בחרתי דווקא לכתוב את זה בצורה הזאת? אז הוא יקיים את זה בצורה הזאת.
כי אני, בצורה הזאת אני יכול לראות את C, אני יכול להוציא את C. אז בואו נראה מה אנחנו מקבלים, אז פה יש לי XX טרנספוס W, מה זה ייתן לי? מה זה העבר הזה? זה ייתן לי C W, אני מכניס את הממוצע פנימה, פחות מה? W טרנספוס C W, כל זה כפול W, ואני רוצה שזה יהיה שווה ל-0. אז מה זה אומר לי על W? W וקטור. W וקטור עצמי של C, עם איזה ערך עצמי? לא יודע איזה ערך עצמי, נכון? קודם כל, מה הנורמה שלו? אתם צריכים לדעת את זה, אפילו בלי לחשב, מה כבר האפשרויות? נכון, אחד. למה אחד נכון? אוקיי? לא, לא הייתה לי הנחה. שים לב, אני כפיתי את זה על הכלל הזה, אבל לא ברור למה שזה יקיים את זה. זה כבר כלל חדש. זה כלל חדש. זה לא טריוויאלי, זה לא טריוויאלי שהוא יקיים את זה. אבל מסתכלים, זה אכן מקיים את זה, איך רואים את זה? CW זה למדה W, פה יש לי W טרנספוס CW זה למדה כפול הנורמה של W, כל זה כפול W, אז אני נשאר עם הנורמה של W כפול למדה בצד הזה, ופה יש לי למדה כפול W, אז אני מקבל ש-W וקטור עצמי של C עם ערך עצמי 1, ואיך אני יודע שזה דווקא זה עם הערך עצמי הגדול ביותר? אתה יכול לחזור על זה? כן. זה ש-W וקטור עצמי של C, הבנת? אז אני עכשיו מציב, אני לוקח W שמקיים CW שווה ללמדה W, אני מציב את זה כאן. אז מה אני מקבל כאן? אני מקבל למדה W שווה ל-0 פחות W טרנספור CW, מה זה? CW זה למדה W, נכון? אז אני מקבל פחות למדה נורמה של W בריבוע כפול W, בטח להיות שווה ל-0. או למדה כפול 1 פחות נורמה בריבוע כפול W צריך להיות שווה. בסדר? ועכשיו איך אני יודע שזה דווקא זה שאני רוצה ולא כל אחד אחר? אז איך ידעתי את זה קודם? וגם קודם היו לי עוד פתרונות. אני יודע מה הפתרון שהייתי רוצה לקבל, אבל איך אני יודע שכלל הלמידה הזה יוביל אותי לפתרון הזה? לא, אנחנו, מה שעשינו, אנחנו לקחנו את הפתרון וראינו שזה הפתרון שעושה מינימיזציה של השגיאה. אז זה עם הערך העצמי הגדול ביותר. אבל השאלה היא איך אני יודע שכלל הלמידה הזה בכלל יוביל אותי לפתרון הזה, כי יש פתרונות אחרים, אולי יוביל אותי ללמדה שהוא השלישי הכי גדול. אולי זה תלוי, אולי זה תלוי בתנאי ההתחלה, לפעמים הוא יוביל אותי ולפעמים הוא לא יוביל אותי. עכשיו אני חוזר חזרה, אז יש כאן שאלה פתוחה, אני חוזר חזרה לכאן, איך כאן ידענו שזה יוביל אותנו? לפחות לוקאלי. זה היה כלל למידה מסוג גרדיאנט. כלל למידה מסוג גרדיאנט, יש לנו את כל ההוכחות שאומרות לנו שהוא מוריד אותנו במורד השגיאה. אז פה ידענו שזה יקרה. איך אנחנו יודעים שזה יקרה פה? זה כבר לא למידת גרדיאנט, זה כבר משהו אחר, אז איך אנחנו יודעים? לא, זה לא למידת גרדיאנט, זה לא אותו דבר, כי בגרדיאנט יכול, אני הולך בכיוונים שבהם הנורמה לא תהיה, לפעמים אני הולך בכיוונים שהגדילו לי את הנורמה. לא, אבל אתה הרגע מצאת שהנורמה שה... זה בנקודת השבט. זה בנקודת השבט. עכשיו, אולי זה יוביל אותי לפתרון אחר, לפתרון לא רצוי. אז התשובה על השאלה הזאת, איך אנחנו יודעים שזה יוביל אותנו ל-W שאנחנו רוצים, היא, זה לא טריוויאלי.
זה לא טריוויאלי, ואני אראה לכם איך רואים את זה. אני אראה לכם, אני אראה לכם איך רואים שכלל הלמידה הזה יוביל אותנו לפתרון שאנחנו רוצים. אני מזהיר אתכם, הדרך היא קצת דרך חתחתים, והסיבה שאני עושה את זה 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 כלי שיכול לשמש אתכם, זה כלי טוב בכלל בחקירה של כלי למידה. אז אנחנו לכן חשוב לי שתלמדו אותו. לפני שאני אראה לכם את הכלי, אני אתן לכם את אינטואיציה, בעצם מה אנחנו נעשה. אנחנו נשאל את השאלה הבאה. אנחנו נגיד, נניח שהכלל הוביל אותנו קרוב לאחד הפתרונות. אז בעצם אנחנו מצפים לפתרון שיש לו את הצורה של W וקטור עצמי של C, ושם אנחנו מצפים שהדינמיקה תתכנס. אבל אנחנו לא יודעים איזה מהווקטורים העצמיים של C. אז השיטה שאני אלמד אתכם אומרת את הדבר הבא. נניח שהגעתי קרוב לאחד מהווקטורים. יש לי W שהוא קרוב לווקטור עצמי, לא בדיוק, אלא קרוב. האם כלל הלימוד הזה או כלל העדכון הזה יקרב אותי אליו או ירחיק אותי ממנו? זה נקרא אנליזה של יציבות. ומה שאני אנסה לשכנע אתכם זה שאם אני מגיע קרוב לבקטור עצמי של C שמתאים לערך העצמי הגדול ביותר, אז הכלל הזה יקרב אותי לפתרון הזה. לעומת זאת, אם אני נמצא קרוב לפתרון שדבנו וקטור עצמי של C לא עם הערך העצמי הגדול ביותר, אז הלמידה הזאת תרחיק אותי. בשפה יותר טכנית, אני אנסה לשכנע אתכם שהווקטור העצמי של C עם הערך העצמי הגדול ביותר הוא נקודת שבט יציבה של הדינמיקה של הלמידה, בעוד ש-W, שהוא וקטור עצמי של C, לא עם הערך העצמי הגדול ביותר, הוא לא נקודת שבט של הדינמיקה. ויש נקודת שבט הוכחנו עכשיו. הוא לא יציב, זאת אומרת שאם אני מתקרב אליו, אז הדינמיקה, אם אני איכשהו הגעתי להיות קרוב אליו, הדינמיקה תרחיק אותי. אם אני לא ממש יושב עליו. בלי תלות בעתר? אז כל השאלה של, כל המשמעות של התכנסות היא בגבול של עתר הולך לאפס. אם עתר לא הולך לאפס, אז המושג ההתכנסות הוא לא מוגדר היטב. כי אתה כל דוגמה אתה קופץ לפתרון אחר. בעצם אמור להתקדמות. אז מה שאנחנו, הצורה שאנחנו חושבים על זה, אנחנו נסתכל על מה קורה עם הדינמיקה הממוצע. השם הטכני של זה זה average trajectory approximation, אבל מבחינתנו אנחנו מסתכלים על הדינמיקה של הממוצע. הצורה שאנחנו חושבים על זה, זה מה יקרה נניח אם אנחנו לוקחים, מתנהגים כמו, דיברנו בכל מקומות שדיברנו למידת העונה, אם זה עתה שולף ויורד עם הזמן, שמקיים את הדרישות האלה של תחום של העתה מתחדר, ותחום של העתה בריבוע מתחדר. אוקיי, אתם מבינים לאן אני הולך? אז בואו נעשה. יש שאלות? תשאלו רבותיי, אני לא רוצה לאבד אף אחד מכם. שילמתם כסף כדי ללמוד, אז אתם צריכים לקבל את התמורה על כספיכם, כן. אתם משלמים את המשכורת שלי. אני לא מבינה מה המשמעות של כלל הלמידה אונליין PCA. מה המשמעות של PCA? אוקיי, אז אני לא יודע באיזה רמה לענות, בעצם בעצם שאני חושב, אז אני לא לגמרי מבין את השאלה שלך. יש פתרון PCA. פתרון PCA אומר, אנחנו רוצים איזשהו וקטור שאנחנו מטילים אליו את וקטור הקלפים, אנחנו שואלים איזה וקטור כדאי לי להטיל, והפתרון שאמרנו, הוקטור שכדאי לי לעשות עליו את ההטלה, זה הוקטור העצמי שמתאים לערך העצמי הגדול ביותר שמתאים את הקורלציה. עכשיו נשאל את השאלה, איך אנחנו מוצאים את הוקטור הזה? הדרך אחת למצוא את זה, לקחת את מתאים את הקורלציה, ולעשות, למצוא לה בכל המתאים והערכים עצמיים, ולבחור את זה שמתאים לערך העצמי הגדול ביותר. אבל כדי שתוכלי לעשות דבר כזה, זה דורש ממך שני דברים. קודם כל זה דורש ממך שיהיה לך את כל הדוגמאות, ובית זה דורש ממך ולכן מטריציה שיכולה להיות מאוד גדולה. למידת הגרדיאנט, פתרון למידת הגרדיאנט מתגבר על בעיית הלכסון. הוא אומר, הנה, אם תתני לי את המטריציה, אני אמצא לך את הפתרון בלי למצוא את כל הווקטורים העצמיים בערכים עצמיים, בלי הלכסון. אבל
עדיין זה דורש ממך לדעת את מצבת הקורלציה, שזה אומר לדעת את, את כל ה... שיהיה לך גישה לכל הדוגמאות. עברנו אחרי זה ללמידת אונליין, ולמידת אונליין אומרת, לא, כל פעם שאני נותן לך דוגמה אחת, אם בלי מדוגמה אחת, וראינו איך אפשר לעשות את זה. על ידי למידת דוגמה אחת אחרי השנייה, שזה היה החוק הזה, למידת stochastic gradient descent. זה היה זה. ואז אמרנו, אם אנחנו עכשיו חוזרים לנסות לחשוב על המוח, קשה לממש את הדבר הזה במוח. קל יותר לממש את הדבר הזה במוח. אולי נעשה את זה. ואז יש את השאלה, האם זה טוב, האם זה מוביל אותנו לאותו הפתרון? האם זה וזה מגיעים לאותם הפתרון? וזה התשובה שאנחנו, זה הדבר שאנחנו מנסים לעשות, לענות עליו עכשיו. אז בשלב הראשון שאלנו, בהנחה שזה מתכנס, לאן זה מתכנס? ראינו שזה מתכנס לפתרון של וקטור עצמי. אנחנו שמחים, אבל יש עננה שמעיבה על השמחה שלנו, כי אולי זה לא הוקטור עצמי הנכון. אולי זה דווקא הוקטור עצמי, אם אנחנו נותנים לערך העצמי הקטן ביותר. אוי ואבוי. אז זה מה שאנחנו מנסים עכשיו לענות. אני חושבת, בשלב עצמו, בעולם, מה קורה? כן. העולם נותן לי דוגמה, המערכת משנה את הסינפסות שלה. העולם נותן עוד דוגמה, המערכת משנה את הסינפסות שלה. וכן הלאה, וכך הלאה, וכך הלאה. בפטרון הלינארי העולם נתן דוגמה ואת האוטפוט הרצוי. כאן העולם רק נותן לך דוגמאות. וזה שהחלטנו שאנחנו רוצים לעשות מינימיזציה של שגיאת השחזור, זה כאילו מורה פנימי. זה כאילו שהחלפנו את המורה באיזה מורה פנימי. סליחה? את באיזה מטרה? יצרנו איזה מטרה פנימית. אפשר להזכיר למה זה עוזר לי להתחיל את זה על רקטור ואני אשחזר את זה, כי איזה סוג כזה ממש, כאילו, למה לעשות דבר כזה? למה לעשות דבר כזה? אז דיברנו על, קודם כל דיברנו על זה שאנחנו רואים ארכיטקטורות כאלה במוח, של convergence ו-divergence, זה דבר אחד שדיברנו על, באופן כללי, השאלה שאתה שואל את עצמך, מה ה... מה מעניין בדאטה? אתה רוצה להציג את הדאטה בצורה קומפקטית ולשאול מה מעניין בו. אז אם אתה זוכר בשיעור שעבר, הראיתי לכם את התוצאות השאלונים של הקורף. אז היית בשיעור שעבר? לא. אז בואו נדבר על זה אחרי השיעור. חבל לי, זה זמן שעבר. שאלות? טוב, אז איך אנחנו, אז אנחנו עכשיו אומרים, טוב, אנחנו מצפים שהאלגוריתם הזה יתכנס, מצפים, לא מובטח לנו, מצפים שהוא יתכנס במובן של התכנסות של אלגוריתמי אונליין, מצפים שהוא יתכנס לווקטור עצמי של C עם נורמה אחת, רוצים לדעת איזה מהם. ומה שאני מנסה לשכנע אתכם, זה שכל הווקטורים העצמיים, כל הפתרונות שהם לא הווקטור עצמי מהערך העצמי הגדול ביותר, הם פתרונות לא יציבים, מהבחינה שאפילו אם נגיע קרוב אליהם, הדינמיקה לא תרחיק אותנו מהם. אני אומר שבממוצע דלתא W שווה לאטה כפול CW מינוס W טרנספוז CW כפול W. עכשיו בשום מקום לא כתבתי את זה בצורה הזאת עד עכשיו, אבל בעצם כשפתרתי את הדלתא W שווה ל-0, כי אתם רואים את האיבר הזה שקיבלתי, זה אותו דבר. בעצם כבר עשינו את זה. לא. זה מאוד משנה, אבל זה לא. איך אני אשכנע אותך? זה בעצם, תחשוב על זה, מה זה ה-Y כפול XI? זה ה-CW.
זה הכלל שאנחנו צריכים לחקור. והצורה שבה אנחנו נחקור אותו, אז כולם איתי עד כאן? אנחנו נניח שאנחנו הגענו למצב שיש לנו W, וה-W שווה ל-UL, לאחד מהווקטורים העצמיים של C, ועוד דלתא W. הדלתא W הזה הוא קטן, אנחנו מניחים שהוא קטן. וההנחה שהוא קטן תשחק תפקיד חשוב באנליזה שלנו. UL זה וקטור עצמי של C, שמקיים C כפול UL שווה ללמדה כפול UL. וגם UL, נגיד הנורמה שלו היא אחת. אז אנחנו יודעים שהנקודות השבט של האלגוריתם זה ה-UL'ים האלה. כל ה-UL'ים זה נקודות שבט של האלגוריתם. עכשיו אנחנו שאומרים, בוא נניח שאנחנו הגענו קרוב לנקודת שבט הזאת, האם אנחנו הולכים להתקרב או להתרחק? השלב הבא, השלב הבא הוא להציב את הפתרון הזה בתוך כלל הלמידה. אבל לפני זה אני רוצה שכולם יבינו מה אני עושה. אז אם יש שאלות, אז תשאלו. מה זה מייצג, הדלתא? זה אומר שאני בסביבה של הפתרון, של אחד מנקודות השבט. נקודת שבט UL, אנחנו אמרנו שזה... זה W ריק E בעצם? מה? זה W ריק E? זה איזשהו W ריק, באיזשהו רגע מסוים אני נמצא במקום הזה, ואני רוצה לדעת אם דלתה W יקרב אותי ל-UL או ירחיק אותי מ-UL. זה השאלה. אז איך אני עונה על השאלה הזאת? אני הולך להציב את זה כאן. נכון, מה הבעיה? בואו נציב את זה. דלתא W בממוצע שווה לאטא. עכשיו אני צריך מקום, כי בכל מקום שיש W אני הולך לכתוב UL ועוד דלתא W. UL ועוד דלתא W פחות UL ועוד דלתא W טרנספוז C UL ועוד דלתא W כפול, כל זה כפול UL ועוד דלתא W. זה מה שכתוב את זה בסוגריים לסגור. כל מה שאני עשיתי זה לקחתי את הפתרון הזה והצרתי אותו. עכשיו אני רוצה לדעת לאיזה כיוון הולך דלתא W, אם הוא מתקרב ל-UL הוא מתרחק ממנו. עכשיו אני רוצה שתשומת לבכם המלאה. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני לא הולך לעשות את זה כי זה ידרוש ממני את כל הלוח, אני הולך לעשות את זה כניסוי מחשבתי. אני הולך לפתוח את הביטוי הזה. מה זאת אומרת לפתוח את הביטוי הזה? לכתוב את הביטוי הזה כ-CUL ועוד C-Delta W. ופה לכתוב ככה, זה יהיה לי UL-CUL כפול UL. זה יהיה לי UL-C-Delta W-UL. הולך להיות לי כל הקומבינציות האפשריות של כל הזוגות האלה, שלא יכול לומר שיש לי כאן, כאן יהיו לי שני איברים וכמה איברים יהיו לי כאן. שמונה איברים. זה שני איברים, כולם שני, זה שני איברים וזה שני איברים. כל הקומבינציות
קומבינציות האפשריות, כשאני פותח את הביטוי הזה, אני הולך לקבל פה 8 איברים ופה 2 איברים. סך הכל 10 איברים. לא מתוך רחמים עליכם, אלא מתוך רחמים על עצמי, אני לא הולך לכתוב את כל 10 האיברים האלה. אני הולך לחשוב על 10 האיברים האלה. אז בואו נתחיל עם האיבר הראשון שאני הולך לחשוב עליו. האיבר הראשון זה האיבר שאין בו דלתה W בכלל. זה C-U-L, U-L, C-U-L, U-L. מה התרומה של האיבר הראשון מתוך 10 האיברים? האיבר שאין בו דלתה W בכלל. זה C-U-L פחות U-L, C-U-L, כפול U-L. אתם כבר יודעים את התשובה. לא, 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 לא מינוס נורמה של UL. בואו ננסה עוד פעם. מה זה UL? UL זה וקטור עצמי של C, נכון? עם נורמה 1. מה אמרנו ש-UL הזה מקיים? נקודת שבט. UL הוא נקודת שבט של הדינמיקה. אז כל האיברים שיש בהם רק UL מתאפסים. מה זה אומר נקודת שבט? זה אומר שאם אני מציב במקום W רק את UL, זאת אומרת אם דלתה W שווה ל-0, אז דלתה W הזה שווה ל-0, דלתה קטן W, אז אומר שדלתה גדול W בממוצע שווה. אז מתוך 10 האיברים, האיבר הראשון לא תורם. אז נשאר לכתוב רק 9 איברים. אבל עד לכאן אני רוצה שכולם יהיו איתי וכולם יבינו למה האיבר הזה מתאפס. מישהו לא הבין? מצוין. אני אחזור על זה. אנחנו יודעים UL הוא וקטור עצמי של C עם נורמה 1. מה זה? ואנחנו אמרנו שחיפשנו נקודות שבט של הדינמיקה הזאת, אמרנו מה נקודות השבט? נקודות השבט זה כל הוקטורים העצמיים של C עם נורמה 1. מה זה אומר נקודות השבט? זה אומר שהמקומות, אם אנחנו נציב את W, במקום W את הוקטורים העצמיים, דלתה W בממוצע יהיה שווה ל-0. זה האיבר הראשון. יופי, אז נשארו לי לרשום רק 9 איברים. אז מה אני יכול לעשות עם 9 האיברים האלה? אני הולך להצטמצם קצת. דבר הבא שאני הולך לעשות, אני הולך להשתמש בעובדה הזאת שדלתה W הוא קטן. אני הולך להשתמש בעובדה, בהנחה שדלתה W הוא קטן. מה זה אומר שדלתה W הוא קטן? זה אומר שאיברים מהצורה, נניח, דלתה W, C, דלתה W, זה איברים שיהיו מאוד מאוד קטנים, הרבה יותר קטנים, כי יהיה בהם משהו מהצורה דלתה W בריבוע. עוד יותר גרוע זה איבר דלתה W, C, דלתה W, דלתה W. זה יהיה איבר עוד יותר קטן, זה יהיה איבר שסדר גודל של דלתה W בשלישית. ואני הולך לקחת רק את האיברים הלינארים בדלתה W. אני יודע שהם אלה שיהיו הדומיננטים בדינמיקה. שוב פעם, למה הם יהיו הדומיננטים? איברים בלי דלתה W בכלל, שזה איבר C, UL, UL, C, UL, UL, לא תורם כלום, כי הוא שווה לעצם. אחרי זה יהיו לי איברים שדלתה W יופיע בהם פעם אחת. אז נגיד יהיה איבר C דלתה W, יהיה לי איבר UL, CUL כפול דלתה W, יהיה לי איבר UL, C, דלתה W כפול UL, יהיה לי איבר דלתה W, C, UL כפול דלתה W, איברים שדלתה W מופיע רק פעם אחת, ואחרי זה יהיה לי איברים שדלתה W מופיע פעמיים, ואחרי זה יהיה לי איברים שדלתה W מופיע שלוש פעמים. אם דלתה W מאוד מאוד קטן, האיברים הדומיננטיים יהיו אלה שדלתה W מופיע רק פעם אחת. אתם יכולים לחשוב על זה כמו על קירוב טיילור. כאילו שאנחנו עושים קירוב טיילור, סביב UL. זה בעצם מה שאנחנו עושים. אם אנחנו עושים קירוב טיילור, האיברים מספיק קרובים, אז מי שתורם זה האיברים הלינאריים. אז אני אכתוב את האיברים האלה. אז מה יש לי? אז יש לי איבר ככה. נתחיל מינוס UL C, UL טרנספורט, סליחה. C UL כפול דלתה W. זה האיבר זה כפול זה, פחות UL טרנספורט C דלתה W, כל זה כפול UL, והאיבר השלישי זה יהיה דלתה W טרנספורט C
זה כפול UL. ועוד יהיו לי איברים שילחו כמו דלתה W בריבוע, דלתה W בשלישית וכן הלאה. ומסמנים את זה באור גדול. יהיו לי תיקונים לביטוי הזה. אני מכניס את האור הזה שזה ממש. סליחה? הדלת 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 בריבוע. הסימון O דלתה W בריבוע זה אומר איברים מסדר גודל של בריבוע ומעלה. זה המשמעות של הביטוי הזה. אז מה בעצם, מה הרעיון כאן? הרעיון הוא שאנחנו בודקים קרוב ל-UL. אנחנו בודקים מה קורה קרוב ל-UL. קרוב מאוד ל-UL. אם אנחנו מספיק קרובים ל-UL, אז האיברים האלה הם הרבה יותר קטנים מכל האיברים האחרים. לכן אנחנו יכולים להתעלם מהאיברים מסדרים יותר גבוהים. כי התרומה שלהם תהיה הרבה יותר קטנה מאשר התרומה של כל האיברים האחרים. מהתרומה של האיברים הלינאריים. אז איבר סדר 0. סדר 0 בדלתה W לא תרם כלום, כי אנחנו בנקודת שבט. אנחנו לוקחים איברים מסדר ראשון, ואם דלתה W מספיק קטן, אז זה קירוב טוב לכל שאר האיברים. התרומה של האיברים האחרים היא הרבה יותר קטנה. שאלות? בואו נלך עוד שלב אחד. אז זה שווה לאטה כפול C דלתה W, האיבר הראשון לא משתנה. מה זה UL טרנספוז CU? CUL, סליחה. זה למדה L. קודם הייתי לא זהיר וקראתי את זה סתם למדה, אבל הסימון הנכון זה יהיה למדה L. זאת אומרת, CU, CUL, זה פשוט למדה L. זה הערך העצמי שמתאים לוקטור עצמי L. אז יש לי פה מינוס, ו-U, והנורמה של U היא 1, אז יש לי מינוס למדה L כפול דלתה W. מה זה האיבר הזה? CUL טרנספוז, או סליחה, UL טרנספוז C, ומה זה שווה? זה שווה ללמדה L כפול UL טרנספורט דלתה W, נכון? כל זה כפול UL. לנוח, למרות שלא חייבים, אני הולך לכתוב את זה בסוגריים, זה שנזכור שזה ספלר כפול וקטור, למרות שלא חייבים. UL טרנספורט כפול C זה למדה L UL טרנספורט. נשאל? אז UL טרנספוז C זה למדה L UL טרנספוז. מה ייתן לי האיבר הזה? אז יש לי דלתה, C UL ייתן לי למדה L UL, ונשאר עם דלתה W. דלתה W טרנספוז C UL כפול UL, ועוד כל האיברים האחרים. שאני מתעלם מהם, איברים מסדר יותר גבוה. CUL, סליחה. בוא נעשה גם את זה בסוגריים, שיותר מה. אוקיי? והשאלה שאנחנו נשאל את עצמנו, וזה אנחנו כבר נעשה ביום ראשון, אנחנו נעשה מתוך האנליזה הזאת להבין האם דלתה W, האם ההפרעה תגדל או תקטן. אם אנחנו נגלה שדלתה W
כשההפרעה הולכת וגדלה, זה אומר שהנקודה היא לא יציבה. אם אנחנו נראה שההפרעה הולכת וקטנה, זה אומר שהנקודה היא יציבה. וזה נעשה ביום ראשון. עכשיו, אני מבקש ומתחנן שמי שלא הבין את הרציונל מאחורי מה שעשיתי עכשיו, ובפרט את הרציונל הזה, שאני לא לוקח את האיברים מסדרים יותר גבוהים, שיחשוב על זה, שידבר על זה עם החברים שלו, שידבר על זה עם אופרי, שידבר על זה איתי. אני אמשיך מכאן ביום ראשון, וזו נקודה חשובה שאני רוצה שכולם כולם יבינו. יום שלישי. יום שלישי. חנוכה. שיהיה לכם חג שמח וכולי.